האם לדעתך היהודים צריכים לברוח מאירופה כרגע? צריכים לעזוב את קנדה, צריכים לעזוב את אוסטרליה, צריכים לעזוב את בלגיה, את הולנד, את צרפת, את שוודיה, נורווגיה. כן. למה? אני בתוקף עבודתי עובד איתם. ואני שומע מה הם אומרים. אני קורא בשפות זרות מה הם חושבים. האדם הוא רואה 500 קילומטר קדימה, הוא מבין לאן דברים הולכים. אני לא רוצה לברוח. אני רוצה בקלאס לעזוב. כמו שעשיתי, עם לוח עופות מלא. שנייה, בוא נעשה סדר. יאללה. קודם כל, אם אתה יכול טיפה להרחיב, אתה בעצם היית די-ג'יי. עדיין. עדיין. פחות אבל. אבל התכוונתי, היית באמסטרדם, נכון, היית באירופה. 19 שנה. 19 שנה. והסתובבתי בכל העולם בהופעות. קריירה מאוד מאוד מצליחה, והחלטת לעזוב אותה, בשביל בעצם לבוא לישראל. נכון. כי בעצם חווית חוויות קשות ברמה של שנאה אליך בהיותך היהודי. והיום אתה בעצם אומר על זה הרבה, ומאותת, מנופף בדגל, שאתה חושב שאנשים צריכים לשים לב אליו. נכון. אז אוקיי, אז אתה נגעת בכך שהדור הצעיר שאתה שומע אותו, מדבר באופן שאתה יכול לשמוע ואנחנו לא. האירופאי. האם אתה יכול בבקשה א' להרחיב מה הוא אומר, וב' למקד את זה לכיוון של הסיבה לעזוב. בהרבה מקומות שונאים אנשים. למה זה כזה קריטי? תראה, כשאתה אומר בהרבה מאוד מקומות שונאים אנשים, זה מאוד יפה, אבל בוא נגדיר. יש לך היסטוריה. מאיפה המשפחה שלך במקור באה? מעורבבת, אבל סבא שלי הפולני איבד 11 אחים בשואה, כן. אתה מיעוט נרדף. ההיסטוריה שלך ביבשת הזאת ברורה וידועה לכולם. הרי אנחנו לא מדברים עכשיו כלם פאדי, דיבורים באוויר. אנחנו מדברים לעניין. אתה מיעוט נרדף באחוזים מאוד קטנים באוכלוסייה, לעומת אחרים, מאוד קטנים. האוכלוסייה שעוינת אותך גודלת ומשפיעה מאוד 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 גם על הבחירות, גם על הפוליטיקאים, גם על נותני השירותים שכבר התחלפו, גם על האחוז שלהם במשטרה, בצבא, ברמה כזאת שאם אתה לא תיישר קו נגד המקום הזה, אתה לא תוכל להתקדם, א'. 2, הדברים שנאמרים, מה ששאלת, זאת אומרת, הנרטיב שלך אצל הדור הצעיר איננו. זה לא האירופאים, ההולנדים שהיינו פוגשים לפני 35 שנה כשהיינו מגיעים להולנד. אני הגעתי לאמסטרדם ב-93 פעם ראשונה עם חבר לפני צבא. זה היה משהו אחר לחלוטין. לחלוטין האווירה הייתה שם כלפינו. גם של הערבים, אגב. את זה אני גם זוכר. זאת אומרת, הם היו באחוזים נמוכים יותר, אז זה לא היה הרגשה, אני הייתי במסעדות של ערבים, אני גרתי במלון של ערבים ב-93, היחס אלינו היה אחר לגמרי. אני אפילו זוכר שהפקיד קבלה אמר לי, you know we are neighbors. אמרתי לו, where? הוא אומר לי, I'm Egypt, welcome. היום המצרים באמסטרדם הכי עוינים אלינו. זה מדהים, יש לנו הסכם שלום איתם. הכי עוינות ששמעתי, אני זוכר שהייתי באיזה מועדון, ב-2007, ואתה יודע איך זה, ב-4 בבוקר לפני הסגירה, כולם כאלה חוקים, אתה יודע, פארטי וייב, כולם אוהבים אחד את השני ב-5 בבוקר, ואני מתיישב ליד איזה אחד, והוא אומר לי, איזה אהבה, אמרתי לו, איזה אהבה יש פה, ואז הוא אומר לי, אני אוהב את כולם, אפילו אם היית ישראלי, הייתי אוהב אותך. אמרתי לו, אני ישראלי. אז, אתה יודע, היה שם רגע. הוא הלך לקיצון וקיבל את הקיצון. כן. האם אני יכול ברשותך? בטח. בעצם, השאלה שלי, אני מרגיש שאתה ענית לי הפוך ממה שנראה לי את אני שמעתי בזה את כך, שבעצם יש שנאה, ואני לא בטוח
למה צריך כל כך לפחד ממנה. אתה יודע, יש הטענה הדבר הראשון שעולה לי הוא פשוט שפה שונאים אותנו מכל עבר באותו אופן, אם לא הרבה יותר קיצוני. באירופה אין לך את חיזבאללה פה על הגדר ואת חמאס בכל כיוון. פה יש ממש מכל הכיוונים את הסכנות האלה. ברמה קיומית שרוצים להרוג אותך באמת במיטה כשאתה ישן. האם זה מה שאתה מזהה שם? זה מה שאני מנסה להבין. אני מזהה אני אומר לך שתי דברים מובדתים. אתה פה רוב. פה בתוך הגבולות של המדינה. כן, אנחנו מתכוונים לאותו דבר. אתה פה רוב, חמוש, מאומן, מאורגן, שיכול להיות אדון לעצמך. שם אתה לא. ואם אתה חושב שאין שם חיזבאללה, ואין שם דברים כאלה, אתה לא מודע למצב. אז בבקשה, אתה ואני גם יכול להגיד לך, שבהפגנות האחרונות שהיו, במיוחד בשבועות האחרונים נגד החזן הצבאי, שי אברמסון, וכל הדרמה שהייתה איתו עכשיו, בקונצרט חבר, שאני הופעתי שם ב-2007 אגב, בקונצרט חבר, בעולם האופרה של אמסטרדם, היו כבר לא מעט דגלים של החזית העממית לשחרור פלסטין באמסטרדם, גם גרפיטי על הקירות, גם דגלים, אתה יודע, אתה צריך לזהות את הדגל הזה, אני מזהה אותו. אני בדיוק שואל אבל, האם זה חצה את רמת הדגלים? אני טיפה אעשה שנייה זום אאוט רגע, כי באמת אתה, אם יורשה לי, אם הבנתי נכון, חווית אפילו באופן אישי, משהו כזה, אז יש פה את הדבר הזה מעל הסיפור, אני רוצה להיכנס לסיפור ולשמוע מה אתה חווית, כי נראה לי יסביר מאוד מאוד טוב, אבל אני רוצה באמת, השאלה שלי עומדת בראש במהלך הדיון שלנו, היא האם זה עלול להגיע לרמה של באמת, אתה יודע, רצח המון, דברים באמת קשים, האם לשם זה הולך או שזה נגמר בגרפיטי ודגלים ושנאה ויריקות? זה לא נגמר בגרפיטי. אז בבקשה, אז בוא תסביר לי. לא, זה לא יכול להיגמר בגרפיטי. גם, אתה יודע, גם השבוע שעבר לדוגמה התפרסם שלחמאס יש תאים בכל אירופה. כן. אתה יודע, הוא לא עיוורים וחרשים. המערך הזה של גם שינוי אוכלוסין, יש בו גם שינוי אוכלוסין של קיצוניים. הרי לא כולם קיצוניים, לא כולם רוצים להרוג אותך. בוא, אנחנו בשיחה כללית, כי אי אפשר להיות ספציפי כשמדברים על מקום. ודאי שלא, גם מבחינת הולנדים שאוהבים אותך, וגם כאלה שלא אוהבים אותך. מה שאני ראיתי לדוגמה במשחק של מכבי, כן, מה בדיוק קרה שם? אני אשמח לשמוע. תראה, בימים לפני ראיתי את האוהדי מכבי עושים חיים בעיר. כמו שעושה כל אוהד של קבוצות פולניות, גרמן, אתה בא לאמסטרדם, אתה רוצה לבלות, לא? ואני כבר אמרתי להם להוריד פרופיל, כי אנחנו, המקומיים, יודעים את הסכנות שיש. ובדרך למשחק, שם היה לי את השוק שלי, האמת, בדרך, לא מה שקרה אחרי, כי זה הרגשתי שיגיע, אתה מבין? אבל כשירדתי למטה למטרו, וראיתי איך אוהדי מכבי עומדים שם, מסטולים, בואו נגיד את זה פה, כמה אוהדי מכבי עם כיפה מסטולים, והתחלתי לראות את התנועות לכיוונם עם דגלי פלסטין, הרי זה לא שהם הלכו לחפש עימותים, כן. העימותים באו אליהם. זה ברור, כן. גם שמעתי טענות על זה שצעקו מוות לערבים וכל זה. היו בוודאות גם דברים כאלה. היו כאלה גם, אבל לא האחוזים שמנסים לתאר את זה. היו מספר אוהדי מכבי שעשו את הטעויות האלה, במקום שהם לא בעלי בית בו. למרות שראיתי אוהדים של קבוצות אחרות עושים דברים לא פחות גרועים, וזה לא קרה להם. תאמין לי שראיתי. אני גר קרוב לדם, הייתי גר. לכיכר הדם. ואז ירדתי למטה וראיתי אותם מתקרבים אליהם עם דגלים ומחפשים עימות. אני נכנסתי ביניהם בגלל היכולת שלי ככה, לתקשר יותר טוב בין השפות. ואז ראיתי את ההבטחה ההולנדית מגיעה, וההבטחה ההולנדית היא את השוק שלי, כי הם היו הולנדים, והיא אמרה להם, בהולנדית, לידי, ואני עמדתי כאילו באמצע, פה הם עומדים ופה הם עומדים, ואני עמדתי באמצע. ושמעתי אותה אומרת להם, בהולנדית, אני איתכם, אנחנו איתכם, אנחנו יודעים שהם הרעים,
וזה היה לי מאוד מאוד קשה לקבל ולשמוע, אחרי כל כך הרבה שנים שאני שם. והרגע הזה זה היה הרגע הכי קשה לי מהכל, אני אומר לך את האמת. מה אתה אומר? יש לי שאלות על מה זה אומר לדעתך, אבל בוא תמשיך את הסיפור ונחזור לזה. גם כשנכנסנו למטרו בדרך לאצטדיון, הם שמרו על הפרו-פלסטינים, כי זה לא היה אירופאים, ולא על אוהדי מכבי, שהיו המיעוט. הדבר גם כן שקשה לי היה לראות איך כולם נהנים מההצגה מסביב. זה כאב לי, ולא התערבו, ולא אמרו, מסתכלים. וזה גם דבר שראיתי לא מעט, שתוקפים בכללות או במילים ישראלים או יהודים, אף אחד לא מתערב. אף אחד לא מתערב, זה גם קרה לי. כן. אף אחד לא מתערב. אבל אם שראיתי, נגיד, הייתי עם חבר באיזה בר, ומישהו תקף הומו שעבד מלצר בכללות וזה, אני ראיתי איך כולם מתנפלים עליו. אבל בשבילי אף אחד לא יתנפל. ואף אחד לא יגיד. ועוד דבר שקרה, לפני שתלך לשאלות, אחרי המשחק, ומה שקרה שם, המשטרה ההולנדית יצאה בהכרזה שהיא לא יכולה להגן על אישים יהודים, מוסדות יהודים ואירועים יהודים, מטעמי מצפון גם. מה זה אומר מטעמי מצפון, דניאל? מה זה אומר לך? שהם החליטו מי הרע. גם. זה לא רק זה, אחי. זה גם מה הרכב האוכלוסין של משטרת הולנד היום. פלסטינאים? לא בהכרח, אבל לא הולנדים. אוקיי. הבנת מה אני אומר? הבנתי. עכשיו, גם מה שנקרא איגוד השוטרים היהודים, כי יש גם שוטרים יהודים, אולי שם 5, אני לא יודע, אבל יש להם איגוד, לא יודע כמה מהם. גם התנתקה מהרשת של המשטרה ההולנדית, וזה פורסם, כי הם מותקפים בתוך הרשת, זאת אומרת, קבוצות וואטסאפ, הותקפו גם כן על ידי, בתוך המשטרה בשיחות, כן. בהערות אנטישמיות וזה. תשמע, מי שרוצה להתכחש למה שקורה שם עכשיו, יאללה, סע. בוא רגע, שוב, לפני שאני אכנס גם לשאלות, יש לי פה באמת לא מעט. אני רואה. אני מקווה שזה מתקבל באופן חיובי. בטח, אחי, אנחנו נהנים. העניין של הסיפור שלך עם אוהדי מכבי והכל, זה נגמר שם? או שיש לו המשך? יש לו המשך. אז אני אשמח לשמוע את ההמשך ולאחר. בטח יש לו המשך. אז הלכנו למשחק, אני הוצאתי את אוהדי מכבי דרך נקודת משטרה, כי הם הלכו אחרינו. אני לא חשפתי את עצמי באותם רגעים, כדי שאני אוכל להתנהל, אתה מבין? להוציא אותם גם כן. ואני פשוט התחלתי לדבר איתם והלכתי, אז הם הלכו איתי. אבל אני גם אמרתי לאחד אוהדי מכבי, אמרתי לו, אני ניגשתי להם, אמרתי לו, תוריד פרופיל, אתה במיעוט פה, תוריד פרופיל, כאילו, במטרו. ולי יצא איזה משהו נורא רגשי מזה, מהקטע הזה מולו. משהו השתחרר לי, השאה, הפח שהתמלא גלש מולו, דווקא מולו, הוא היה שיקור מסטול, בכלל לא היה בעניינים. ואמרתי לו, תראה איזה חיים של כלב יש לי פה. אני זוכר את הרגע הזה יותר מהכל. שאמרתי לו, תראה איזה חיים של כלב יש לי, שאני לא יכול להיות אני כמו שאתה, אתה. ואתה, אתה. 100% אתה. אתה מבין? כאילו... לוקח את זה כמחמאה. וזה הכי מחמאה שיש. ואולי גם קצת קינה. ואחרי המשחק, היינו בצד של אייקס, כי חבר שלי עובד באייקס, אז הוא הביא לי כרטיס, ככה הגעתי לשם, לא הייתי אמור להיות שם בכלל, הייתי אמור להופיע, בוטלה הופעה, ואז בחזור, הוא אמר לי, בוא נלך לשתות בירה, ואני לא כל כך שותה בירה, בסדר, בוא נו, ובאותו ערב סגרו את הבר מוקדם, לא יודע למה, לא קרה אף פעם, בזיגו, אפשר, לא יודע איך סגרו אותו. והוא אמר לי, טוב, יאללה, אני אוריד לך במטרו, לקחתי בבקפיץ, אתה יודע מה זה בקפיץ? בקפיץ, אתה יושב בתוך, הוא על האופניים מאחורה, ויש לו, הוא ישבתי מקדימה כמו תינוק. הבנתי. והוא הסיע אותי, דרך כל אוהדי מכבי. עלה לי הביטחון פתאום, אתה מבין? אני לא מיעוט, אני חבורה של 300, 400, 500 איש. ונכנסנו כולנו למטרו.
חזרה, ואני אמור לרדת בוויסרפליין, בתחנה שממנה אני לוקח עוד קו הביתה, 3 ליורדן. זאת אומרת, זה קצת, אבל אני לא ירדתי, כי הרגשתי שאני צריך להישאר איתם. כי כשחזרתי למטרו, אחרי המשחק, היה כבר כתובות אחרות על האינתיפאדה עכשיו, קיל די IDF, הכל היה מלא. זה לא אווירה נעימה, כשאין לך שוטרים. זה לא נעים. אתה חשוף בצריח. וראיתי שאנחנו חשופים בצריח, כי לא ראיתי הבטחה. בשום מקום. והכל כתובות. ואז הגענו, ואני המשכתי איתה מהתחנה המרכזית. גם משם אני יכול ללכת הביתה, 12-15 דקות הליכה. בסדר, נו, ישראלים פה, סוף סוף. יצאנו החוצה, כאילו, מהמטרו, ואז אני אמרתי עם איזה 9 מראשון, כי גם אשתי מראשון, וכולם עיראקים, ואשתי עיראקית, התחלנו לדבר. והקפתי אותם, אמרתי להם, אני אשלח כל אחד למלון, תראה לי מה הכתובת, אני אמצא לך באפליקציה, איך הכי מהר לך להגיע הביתה. בוא, עזוב, בוא תלך למלון. היה לי הרגשת. בטן רעה. אתה יודע מה זה כשיש לך הרגשה רעה, שמשהו רע הולך לקרות? הגל הגדול יצא, ואני עקבתי אותם. והם אומרים לי, נו, תן ללכת, נו, יאללה, כאילו, ואחד אומר, תן לי ללכת לקזינו, איפה הקזינו? והישראלים, קזינו, איפה הקזינו? ואז אנחנו יוצאים במדרגות הנאות, אתה בטח מכיר את זה מהתחנה המרכזית, אתה יוצא במדרגות הנאות, ואז אני רואה את העיר, לא כמו שאני מכיר, לא האווירה שאני מכיר, אתה מבין? אווירה קשה. ואני עומד איתם, לאיזה מלון אתה צריך, ורגע, ואין כבר, הגל הגדול כבר עברת, רמזורים וכבר, ואז עפו, אני חשבתי שזה רימוני הלם, היום אני יודע שזה זיקוקים מאוד חזקים, שהיו באמת 2 פיצוצים, ולא היה לי אטמים, אתה יודע, אני זוכר שכאילו, וואו, מה זה? פיצוצים, משהו שאתה לא שומע באמסטרדם כאלה דברים, ואז משני הצדדים פרצו בתזמון, כי זה היה מתוזמן, בתזמון, ככה, חבורה של אנשים מקלות, והם לקחו ימינה מבחינתי לכיוון אדם. אם היו לוקחים שמאלה, זה היה עליי, אוקיי? עכשיו, אני עומד עם 9 אוהדי מכבי עם חולצות ודגלים, זאת אומרת, אני ספוטד, אפשר לגלות, אני באמצע, עליי לא, אבל עליהם כן. ואז פשוט הסתכלתי אחורה, ראיתי שהטרם נפתח, 17 יוצא. אמרתי, לא אכפת לי לאן, בוא נצא. כי אני לא יודע מה קורה מולי, אני רואה אותם רצים, אני לא יודע מה קורה. תפסתי את כולם, הכנסתי אותם לטרם ויצאנו. פה אתה עוד לא מבין את הסדר. לא מבין. לא רצינו להבין. תגיד לך את האמת, לא רצינו להבין. מה חשבת שזה עלול להיות? שטויות של אוהדי כדורגל. אמרת, זה אוהדי כדורגל מתחילים עם השטויות, אני עדיף שאני פשוט לא אהיה פה, אין קשר להיותי אפילו יהודי. אני לא איש ביטחון ולא אמיץ לב פיזית. אני חשבתי איך לחלץ אותי ואת החבר'ה האלה איתי. כן, אבל הבנת שצריך לחלץ. הבנתי כדאי לעוף מפה עכשיו. כן. מחלץ זה מילה גדולה, בוא נעוף מפה עכשיו, אוקיי? זה לא 669, בוא ניכנס לטרם ונצא. כן. מזל, הוא פשוט סגר את הדלתות עלינו ויצא. איך שנכנסנו. פוקס. אמרתי להם, בואו לשבת בסוף. כשלא יהיו קרוב, שיהיו בסוף, כמו בטיול שנתי, בספסל האחורי. וישבנו, והיינו לבד. ואנחנו יוצאים. הוא לקח ימינה, כי ה-17 לוקח ימינה ושמאלה. אז זה כאילו, הפוגרום מתקדם במקביל לטרם. אנחנו בצד השני, מאחורי הארמון, ואדם, וזה רץ ככה. עכשיו, אנחנו לא יודעים מה קורה, אנחנו רק שומעים. ואנחנו מתחילים לדבר, מפחיד, ותשמע, זה לא פריירים, החבר'ה האלה מראשון. הם לא פריירים. וגם הם ישראלים, הם resourceful, כאילו, הם הישרדותיים, מתוקף היותם ישראלים, הם מבינים מהר עניין. הם לא היה צריך הרבה לעבוד איתם, הם היו בעניין. ואז אני זוכר שאמרנו, התחלנו להבין שמשהו קורה, ואז אמרנו, טוב, הם התחילו להגיד, טוב, ייכנסו, נלך מכות, אין מה לעשות. כאילו, אין כבר
ואני קולט, מסתכל, אני רואה שהקונדקטר ערבי, והנהג גם ערבי. מה, I'm low hand. עכשיו, יש לי את היד הכי נמוכה בקלפים עכשיו. עכשיו, הם מדברים בעברית בכל רם, והסיטואציה היא לרעתי. עכשיו אנחנו מתקדמים, ואנחנו שומעים, ואז מאחורי הארמון, איפה שהמגנה פלאזה, הקניון מימין, נעצר. לא יכל להמשיך לנסוע בגלל הפוגרום. עכשיו, אתה שומע. עכשיו, אתה בפלורסנטים, הם כולם מועדי מכבי עם חולצות. אני באמצע, אני עומד באמצע של העניין. עכשיו, רצים מאחורה, מהצדדים, ואתה שומע בום, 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 אתה יודע, מכות, כאילו, על הטרם. זה אירוע מאוד מפחיד, אחי. נשמע נורא. ואז אני אומר, כאילו... עכשיו, גם עדיין אנחנו לא מבינים, סליחה, מה קורה? אנחנו עדיין לא מבינים, אתה בפנים, עכשיו, תראה, בפנים יש אור, בחוץ יש חושך, אתה מבין מה זה אומר? אתה לא רואה באמת טוב. ואז אני קם, ואני אומר, טוב, קודם כל צריך לשנות להם את הראש, על מי פה בטרם, זאת אומרת, צריך לשנות להם את התודעה, שהם ישכחו את העברית קצת, שהם שמעו עכשיו. הנהג והקונדקטר. כי אני לא יודע מה הולך לקרות לי עכשיו, אתה מבין? יום לפני זה, נהגי מוניות הערבים הסיעו ישראלים ודיווחו ברשת איפה יש ישראלים, והם חטפו מכות בקזינו. היה שם העניינים, אני כבר שמעתי על זה על מה שקרה בקזינו לילה לפני, שכל הנהגי מוניות הערבים הורידו אותם בנקודות ששם חיכו להם אנשים. ואז הקמתי והתחלתי לצעוק בהולנדית, על הקונדקטר ועל הנהג, אני משלם פה מיסים קשקושים, לא חשבתי מה אני מדבר, רק להסיט את דעתם, אני משלם פה מיסים, תתחיל לנסוע, בשביל מה קניתי כרטיס, שטויות, לא זוכר אפילו מה אמרתי. התחלתי ללכת ולצעוק, תפתח לי את הדלתות, תתחיל לנסוע. מזל שהוא לא פתח לי את הדלתות. ואז חזרתי אחורה. החבר'ה הבינו מהר, וגם איתי, הורידו חולצות, ישבו עליהם, של מכבי. אחד לא יכל להוריד חולצה. כי היה לו חולצה אחת, קור, אחי, אמצע נובמבר, קר, תחילת אמצע נובמבר, אני חושב. הורידו חולצות, החליפו, ואני מתכונן לכניסה, לטרם, כאילו, חייב להתכונן לזה שהולכים להיכנס לי לטרם. כי הטרם לא נוסע, אבל הנהג אומר לי, יש מכות, אני לא יכול לנסוע. הם רצו פנימה לתוך החלונות האדומים, כאילו, אתה מבין, הם ברחו לפה, אז הם... וזה היה, ואז התחלנו לדבר, אמרתי להם, תשמעו, אם נכנסים, אני מדבר בהולנדית, אתם שותקים. שלא ידעו מאיפה אתם, רק אני מדבר. ואתם תעשו לי עם הראש כן ולא. לא נכנסו לטרם. לא היינו צריכים את זה. אבל עמדנו שם כמעט 10 דקות, אחי, בתוך הפרוגרום. עם פלורסנטים דלוקים, אתה יודע. אחרי 10 דקות, התחיל לנסוע, כי הפרוגרום עבר פנימה, לתוך הרחובות הקטנים, כמו שאתה ראית בווידאוים. כן. והגענו לתחנה, אף אחד עדיין לא הבין מה היה. לא הם ולא אני. דרך אגב, לא הבנו את סדר גודל הדברים. אני הגעתי הביתה, היה 1:30, ואני עוד שומע במשך 2 פיצוצים של זיקוקים, דברים, שכונה שקטה. ואז התחיל לעלות כל מיני ידיעות בפייסבוק, כי זה לא, אני לא רואה טלוויזיה ישראלית שם, אני בכלל הייתי בהלם, אני זוכר שרציתי לבכות, שרף לי, זוכר תחושה בגוף רעה, פיזית, נורא, הרגשתי רע פיזית, וכאילו, אני לא חטפתי סתירות, לא ראיתי גם, כי זה הכל, אבל זו הייתה אווירה שגם הרגשתי שנגמר. נגמר לי ונגמר. ואני זוכר ששלחו לי, הלכתי לישון באיזה 5, מטומטם, לא שלח לי אשתו הודעה שהכל בסדר. לא גם ידעתי מה סדר גודל האירועים, שאנשים נעלמו ולא מוצאים, ואתה יודע, היו תמונות שלי באמסטרדם, missing person כבר.
ב-10 בבוקר ברצו בפייסבוק שלי, כי לא עניתי עד 11 לטלפונים וגם לשוטרים שלחצו לי על הפעמון, כי הפעמון לא עבד. כן. ואני זוכר שלחו לי ישראלים שם הודעות, שאתה בסדר, מה היית שם? אני זוכר מה עניתי לכל אחד. נגמר. צריך לעזוב. וואו. אוקיי. אז אני מגזים. לא. אבל אני אגיד לך מה. ממש תודה על השיתוף, זה קודם כל. אני לא אוהב לדבר על זה כל כך. א', כי זה הרגשה, אני לא נעים לי להיזכר בזה. לא נעים לי. אני משתדל, גם בפודקאסטים האחרונים, מרגיש שדיברתי על זה מספיק, ואני לא כל כך אוהב לדבר על זה יותר. אני רוצה לעבור הלאה. אני עשיתי את השינויים שלי, שבאותו רגע החלטתי, כמו שאמרתי לך לפני שהתחלנו, את ההחלטה לעזוב לאמסטרדם קיבלתי בדקה וחצי, וגם לחזור. כן. ורגע, אז רק שאני אבין מה אתה בעצם אומר, שקודם כל, באמת, שוב, תודה על כן ששיתפת, אבל כאילו, מתוך זה, אתה בעצם מזהיר אנשים לעזוב את המקומות האלה. לא רק מתוך זה. אז זהו. אז השאלות שלי הן, יש לי כמה שאלות, אם זה בסדר, על להגיד לאנשים לעזוב ולבוא לישראל מכל מיני מקומות בעולם. כי זה המסקנה שאתה יוצא איתה מהחוויה שלך ומהסיפורים, או שאני מבין לא נכון. בשבילי הקש ששבר את גב הגמל, זה האירוע של מכבי. הבנתי. זה לא חטפתי סתירה ואמרתי, די, אני הולך. ברור. זה מדובר על 19 שנה של חיים, לא של ביקורים. אז מאיפה מגיע, אם אתה צריך לזקק את הסיבה למסר, שאתה אומר באמת ליהודים? אנחנו מה-7 לאוקטובר התחלנו לחוות חוויות קשות יום-יום. יום-יום. עכשיו, אם אתה יושב בשכונה ישראלית שקטה, ובהולנד, אתה תרגיש את זה פחות. אני חייתי בין הולנדים, החברים שלי היו הולנדים, לא הייתי בקהילות, לא הלכתי לאירועי קהילות, חייתי בשכונה הולנדית שקטה, לא שקטה כל כך, אבל לא בעייתית, היורדן, שכונה של צעירים, כמוך. אתה מבין למה אני מתכוון? כן. סטודנטים, צעירים, אומנים, סוהו כזה נקרא לזה אפילו. והאווירה הקשה שהחלה להיות כלפינו, היא התגברה. ההפגנות היומיות, הדגלים, הכתובות על הקירות, הדעות של האנשים, האומנים שאני עובד איתם, שהתהפכו עלינו עם ה-all eyes on רפח וכל הדברים האלה, הידע שלהם העצום במה שקורה פה, אפס עומק ואפס העמקה בתוך הנושא, שהמנג'ר שלי אומר לי, אז איפה ההורים שלך נולדו? אמרתי, ברחוב הרצל, בפלורנטין, שני ההורים שלי מפה. ב-1940 ו-1934 מהרחוב הזה נולדו. וואו. הוא אומר לי, מה זאת אומרת, לא באו בשנות ה-50? אמרתי לו, לא, נולדו בתל אביב, לפני שנות ה-40 וה-30. לא יכול להיות, אתה משקר. זה נרטיב כן. שהוא כבר חודר. עכשיו, אני אגיד לך משהו, דניאל. אם אתה נוסע המון לאמסטרדם ועובד שם, ועושה כל מיני פרויקטים וחוזר, את האמת על עצמך לא תשמע. את האמת עליך תשמע, כשתיקח להם דירה, שתיקח להם עבודה, שתתחיל לעלות להם. אז תתחיל לשמוע את האמת על עצמך. מעריך את מה שאתה אומר, ואת ההזהרה תייר, ואחד שבא לכניסות ויציאות, אח שלי, בוא. אז בוא, אני רוצה, ברשותך, בוא אני אספר בקצרה, משהו קצר על החוויה שלי פה בישראל, שנה וחצי, שנתיים האחרונות. גם במקום הקרוב, המשפחה, באיזשהו מובן, איבדתי חייל קרוב. צער לשמוע. זה היה נורא. אני הייתי נוכח בפיגוע ברכבת הקלה, שבו נהרגו 8 אנשים. ביפו זה? ביפו. כן, אני זוכר את זה. ברכבת הקלה, אח שלי וזה, היו גם נוכחים שם, כי לא ארחיב שם יותר מדי על החוויה אפילו שלא. אבל כן, וזה קורה פה כל הזמן. זה השאלה שעולה לי. שאלה קשה, שאלה טובה. אני חושב שהסיפורים שאתה מספר הם נוראים, ואני נורא מצטער שהיית צריך לעבור באמת דבר כזה. לא רק אני, עוד הרבה אחרים. עוד הרבה אחרים. היומיום בישראל,
שכרגע אולי לשנייה מרגיש פתאום שאנחנו נזכרים איך היה לפני השביעי לעשירי, אבל מאז השביעי לעשירי ועד עכשיו בעיקר, לא נשמע לי קרוב אפילו ברמה הגיהנומית שניתן לעבור פה. במשפחות מסוימות, אולי יש אנשים שזה לא יגיע אליהם באופן ישיר. אבל אני חוויתי את זה גם מקרוב, אני חווה אנשים מסביבי שחווים את זה מקרוב, וזה המון. זה מספרים ענקיים של ישראלים שחווים את זה במעגלים. מדובר על 2,000 פלוס מאז, אם אני לא טועה, הרוגים. כן. אז לי נשמע שלהגיד לאנשים, וכמובן, סייג חשוב, אוסטרליה וסיפורים בסגנון שאנחנו שומעים לאחרונה, חד משמעית מסוכן גם בהמון מקומות. לי נשמע לא כוחות. אני חושב שאתה טועה, ואני אסביר לך למה. קודם כל, להנמיך או לזלזל בחוויה שלך, אי אפשר. גם אני לא רוצה. אתה צודק. מצד שני, אתה מיעוט נרדף. אתה צריך להבין את זה בעולם. אתה מחפש פתרונות לכאב שלך. עכשיו, אני הייתי בכמה פיגועים בסיבוב של לפני 25 שנה. יפה, כן. אני הייתי שם. וניצלתי כמה דקות לפני, כמה דקות אחרי. כנראה היה תוכנית בשבילי. לא הייתי צריך ללכת עדיין. אני לא עזבתי בגלל זה, אני עזבתי בגלל קריירה. כן. לא עזבתי בגלל זה. הסיבה לעזיבה אני... היא רק קרייריסטית, היא רק מוזיקלית. זה לא היה שום שיקול פוליטי, ביטחוני, כלכלי, ממש לא. הגשמה עצמית בלבד. זו הסיבה היחידה שהלכתי. בתוך הפיגועים, בתוך המלחמה, בתוך הזה. פה, החוויה שלך היא קשה, אבל אתה עדיין בעל הבית. אתה רוב בתוך רוב. רגע. לא, אוקיי. שם אתה תהיה נתון לחסדי אחרים. אתה תהיה כמו שסבא רבא רבא שלך בפולין, היה נתון לחסדי הפריץ באותו רגע. אתה תהיה נתון למשטרה, חסדי משטרה, שאולי לא תחטוף כדור בשבילך. ואני אומר לך שהיא לא תחטוף כדור בשבילך. פה, הסיכויים שלך לעמוד על שלך, להיות גאה במי שאתה, ולא לחיות בגטו. כי אתה ואני לא מסכימים על נקודה אחת, אני מבין פה. אתה רואה פה, לגור פה כל היהודים, כגטו גדול. ואני רואה את זה בדיוק הפוך. בבית אין גטו. זה הבית. ושם זה גטאות קטנות, שאתה חשוף ונתון לחסדי אחרים. נשק אין לך, זה לא ארצות הברית. שאתה יכול לקנות נשק, ויכול להסתובב עם נשק להגן על עצמך. אתה לא יכול. עכשיו, אני נתתי לך נתון, שתי נתונים. אחד, המשטרה ההולנדית שאמרה מה שהיא אמרה, והשני על השוטרים היהודים בתוך המשטרה ההולנדית שכבר בחוץ. תחשוב טוב על מה אני אומר לך עכשיו. תשמע, אם יש לך משאלות לב, משאלות לב זאת לא מציאות, וממשאלות לב אי אפשר ליצור מציאות. אפשר, אני אומר לך, דניאל, אני דווקא בעד שתעשה את זה, כי אני אומר, אני בעד שתיסע. ואנחנו נדבר 3 שנים אחרי, לא חצי שנה אחרי, לא שנה אחרי, 3 שנים אחרי אנחנו נדבר. אחרי שתתערבב, וגם, אתה דובר הולנדית? לא. אז לא תדע מה אומרים עליך מאחורי הגב, או גם בפנים. לא. פה אני שומע טוב מאוד מה אומרים עליהם מאחורי הגב דווקא. מה אומרים עליך? אני מקווה שאתה שמעת או קראת את אמנת חמאס ומה קורה פה. אבל אתה יכול לעמוד מולה. אז בבקשה, אז אני רוצה שנייה להתייחס. אתה נוגע פה בדיוק בנקודה הכי מרתקת נראה לי בכל הדיון הזה, שבעצם אני חושב שהאופן שבו אתה מתאר את ההגנה שיש לנו, היה פה נתנאל אלינסון שהיה פרק מרתק, הוא מורה לתנ"ך, מהגדולים בישראל, לדעתי מהטובים. הוא תיאר את 7 באוקטובר כספר שופטים, שלרגע הכיפה הזאת שהרגשנו שמקיפה אותנו מכל העבר, פשוט פתאום שמת לב שהיא לא שם. אתה מדינה, קלפי, משטרה, עניינים, בפועל אתה יושב על גבעה ובאו אליך כולם והורגים אותך במיטה, כאילו. אין אם זה, ו8 שעות צהל לא מגיע. פייגלין גם כן דיבר איתי פה על זה. נורא, נורא והיום. אבל מה הקטע הוא שזה בא להראות לנו משהו שהיה שם כל הזמן. אתה מדבר פה על כאילו אנחנו מוגנים, כי כאילו פה זה הבית,
אבל אם נעשה זום אאוט רגע, ותקרא כאילו לגטו הזה שאתה תיארת בהולנד, בוא אפשר לדבר על אירופה בכלל, לא רק הולנד. לגמרי, בדיוק. אז אתה קורא לשמה, אתה מיעוט, שמה המשטרה לא עוזרת לך והכל. פה אני מסתכל על המזרח התיכון. יש את המובלעה הקטנה הזאת שהקפנו בקצת גדרות שאפשר להוריד אותם עם טרקטור וכפכפים. יש כאלה גדרות, אבל אתה יושב באמצע המזרח התיכון. כל הערבים מסביבך אומרים שהם רוצים להרוג אותך והם יעשו הכל בשביל זה, והם עושים את זה בפועל ברכבת הקלה בתוך שכונות, ומגיעים ושורפים בתים והורגים אנשים במיטות. הם עושים את זה. זה קורה כל הזמן. לא רק מאיימים. אתה מבין? וזה גם קורה בחוץ, כמו שאתה רואה, וזה רק ילך ויתגבר ויתגבר. וההבדל היחידי, ואני אומר אותו שוב, פה אתה אדון לעצמך. תוכל להגן על עצמך. לא אמרתי שאתה מוגן, אמרתי שאתה יכול להגן על עצמך. יש פה הבדל גדול. המילה שאני רוצה להתעכב עליו במשפט הוא פה. מה זה פה? פה במזרח התיכון? פה במזרח התיכון. פה במזרח התיכון. כן. תראה לי את זה. מה זה תראה לי את זה? תראה מה קרה מה-7 לאוקטובר עד עכשיו. תחשוב על מה אני אומר לך. שם הסכנות הולכות וגוברות. כי, תקשיב מה אני אומר לך, כשאתה אומר הולנד, זה לא הולנד שלפני 30 שנה. מה-7 לאוקטובר, הכל התפוצץ קדימה. זה לא פעם ראשונה שזה קורה שם, אגב. כי הפיצוץ הראשוני שקרה שם, אגב, אני הייתי במטוס הראשון שיצא אחרי התאומים להולנד. חופשה. ישראל, אני לא אשכח את זה. טיסה שאתה לא בטוח אם תגיע, אם לא יתפרק לך משהו על הראש. ואני זוכר שנחתנו שם, וההולנדים היו בשוק מהשמחה שהייתה אצל הערבים והמוסלמים בהולנד. הם לא ראו את זה בה, הם לא ידעו מה יש להם, למרות שהם כן ידעו דרך הפוליטיקאי ההולנדי פים פורטיין, שנרצח ב-2001 לפני שהוא זכה בבחירות. מה היה האג'נדה של פים פורטיין, דניאל? מה? להעיף את כל הזרים מפה עכשיו. כן. כמו הנוכחי בהולנד. הוא כבר לא הנוכחי. הוא כבר לא. לא. הוא גם לא היה מקודם. מה זאת אומרת? הוא זכה אבל לא עשה ממשלה. אף אחד לא רצה לשבת איתו, כי הוא ימני גזען, לא? אז אף אחד לא רצה לשבת איתו. להפך, זה רק החמיר בשנתיים שהוא זכה. כי בערים הגדולות הוא רק נגדו, הכל התהפך, כי לא קרה כלום, ועכשיו D66 זכתה, שזו מפלגה שמאל רדיקלית, שקוראת להחרמת ישראל, שישראל עושה ג'נוסייד. תראה, אם אתה מסכים עם הדברים האלה, אני לא מסכים. אולי יקבלו אותך כמה בחודש הראשון. אני לא, אבל בוא נגיד, אני רוצה שתסביר לי למה יותר בטוח לי פה, דניאל. אני חושב שהסברתי לך, אני רואה חיים בתוך העם שלי ברוב עם חמוש, מאומן, שיכול להגן על עצמו בזמן אמת. בחול, כמו שראית לפני כמה ימים באוסטרליה, מה קרה באוסטרליה? איפה היה המשטרה? כמה זמן הם עמדו שם על הגשר עם רובי צייד והראו באנשים? אתה טוען שהם סייעו אפילו, המשטרה? לא. העלימו עין. לא, אני טוען שלא יחטפו עבורך כדור. אני טוען שהרצון כרגע להגן עליך הוא יותר נמוך. אני גם אגיד יותר מזה. אתה במספרים, אני גם התחלתי את השיחה הזאת איתך בצורה נורא ברורה. אם יש לך 40-50 אלף, קח דוגמה של יהודים ישראלים, נגיד בהולנד, אני לא סגור כרגע למספר, אני מניח שזה משהו כזה, מול 1.5 מיליון מוסלמים. אתה המקומי שמקבל את ההחלטות שלו. עם מה להישרדותית, מה ההחלטה ההישרדותית הטובה בשבילך? היא לא להגן על היהודים. זה 40-50 אלף איש. אני מצטער על השאלות הישירות אולי, אם זה... אבל מה שבעצם עולה מזה, השאלה המתבקשת, האם אתה חושש לחייהם של אותם 40-50 אלף בהולנד? באיזה אופן, מה אתה חושש שיקרה להם? בוא נגיד ככה, בבלגיה, ראש ממשלת בלגיה אמר שהיהודים צריכים לעזוב. למה הוא אמר את זה? הוא יכול להגן עליהם? היית באנטוורפן? ראית פעם את אנטוורפן? לא.
אתה יודע, זה גטו. זה גטו. אני הופעתי אני חושב, מסעדת 2 משלן, כוכבי משלן, באנטוורפן, נקראת The Jane, משהו מטורף. זה מחוץ לגטו היהודי. זה פשוט גטו שאם יחליטו לתקוף אותו, אין להם סיכוי. עכשיו תגיד, אולי לא החליטו, אולי לא ירצו, אולי. אתה רוצה לקחת את הצ'אנס? אני לא. אתה בעצם, זה מה שהבנת, זה מה שנפל לך הסימון באותו ערב שאתה חווית. ראית את האיגוף הזה? אני הבנתי לאן הדברים הולכים. עכשיו, אני ילד גדול וגם אתה. אני קיבלתי את ההחלטות שלי, גם מנקודת המבט הגיאופוליטית שלי, לעתיד. מה היא? היא שבמספרים אין לך סיכוי. הדור החדש לא איתך. לא עם מדינת ישראל, לא עם קונספט השואה, להפך. הם אמרו לי בכמה הזדמנויות, אתם קיבלתם מדינה בגלל השואה, תגידו לנו תודה. זאת אומרת, זה לא הדור ההוא עם רגשות אשם שמסתובב, זה לא כבר, זה לא. הנרטיב שלך מפסיד. זאת אומרת, אם אני יושב בדירה באמסטרדם, והשכנים שלי כולם סטודנטים הולנדים, וכולם עם דגלי פלסטין ושלטים, Stop the Genocide, Stop the Apartheid, איזה אפרטייד? זה הקונספט, זה מה שמחלחל, זה מה שקיים, זה שראיתי את כל האומנים סביבי משתפים דברים נגדי. רגע, יש פה הבדל בין אנטי-ציונות לאנטי-יהודים. בעיניך יש הבדל, לא בעיניי. בעיניך אין? לא. לא, ברמה ביצועית, ברמה ביצועית, ברמת הכל. תסביר לי. מה יש להסביר? אין הבדל. איך סטודנטית עם דגל פלסטין מפחידה אותי יותר מחמאסניק שנכנס לכפר של ישראלים ושורף את כל הבית? אז אני אענה לך עוד פעם. יש לך הגנה פה, ואתה מגן על עצמך, ושם לא. אבל עם כל ההגנה הזאת, אבל אני אומר לך, לא, תקשיב. זה רק, אתה מבין אבל איפה אני לא מבין? מטרתי להבין, בוא נגיד ככה. אני מנסה להבין איפה אתה לא מבין. אז בוא. אני אגיד לך ככה. ברגע שיש לך אוכלוסייה עוינת באירופה ובעולם, עוד פעם, לא רוצה רק להתקע על הולנד, כי זה לא רק זה. ברגע שיש לך אוכלוסייה עוינת אותך, מוסלמית, ערבית וכדומה, בשטח הנתון. והאוכלוסייה המקומית, הלא מוסלמית, הלא ערבית, גם נגדך, כל מה שיקרה לך, זה כבר עובר דרך הפריזמה הזאת, זאת אומרת, האוכלוסייה המקומית גם נגדך, האוכלוסייה העוינת גם נגדך, אין מי שיהיה עבורך, מי יציל, אתה תגן על עצמך שם באמסטרדם, תארגן משמר יהודי, רגע, שנייה, עכשיו, מעבר לזה, כל הסיטואציה הזאת היא לא עבורי, אני לא יכול לעמוד מול זה, אין לי את הכלים לעמוד מול זה. אני רק רוצה להגיד לך, שלצורך העניין, כל אחד מאיתנו, מהמאזינים, ההורים שלי, לצורך העניין, גרים באזור שרון, במושב, מאוד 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 חשוף, מחרתיים יכולים להיכנס. מהיוש. מכל הכיוונים, זה מכל הכיוונים, אתה מבין? מכל עבר, אנשים מקיפים אותך שרוצים להיכנס, לעשות לך בדיוק מה שאתה מתאר. אני רק מנסה להבין, בתור, כאילו, הרבה אנשים נמצאים במצב שלי כרגע בישראל, ושואלים את השאלה של לאן ללכת, אני מניח שגם הרבה בעולם, ובדיוק מגיעים גם למסקנות שאתה מגיע אליהם. איפה אנחנו צריכים ללכת? אתה לא יודע כמה הגיעו למסקנות שאני הגעתי אליהם. אתה לא יודע כמה אנשים פוגשים אותי ברחוב, אומרים לי, חזרתי מבלגיה, אחת פגש אותי לפני כמה ימים. היית בתאילנד לאחרונה? לא. יש שם עכשיו פשוט שכונות שלמות עם פלאפל בעברית, זה נהיה כבר ישראל לשנייה. המזרח הוא פשוט מקום יותר הגיוני בהקשר הזה. גם יש שם הרבה פחות שנאת יהודים, גם בסין, גם ביפן. בדיוק, אז אולי המקום הכי מטורף לדעתי ללכת אליו, אתה מדבר על אנשים, סטודנטית עם דגל פלסטין בחלון, פה, זה פשוט המקום שהכי שונאים אותך בו בעולם, ביפר. מפה מגיעים הרעיונות. אני חייב להגיד שזה שאתה מקטין את הסטודנטית ההולנדית עם דגל פלסטין בחלון לכלום, אז אתה לא, בעיניי אתה לא רואה את העתיד נכון. זאת אומרת, האנשים האלה הם הרוב, עדיין.
והם יתוו מדיניות, יתוו רעיונית, וגם יצביעו, וגם יתמכו בפעולות ודברים נגדך. אני גם חייב להגיד, שאתה יודע, אני ראיתי את היהודים ההולנדים מפוחדים מאוד, מאוד מאוד מפוחדים. אני ראיתי את הטקס חנוכה עכשיו, שבקושי הגיעו אליו אנשים מפחד. עכשיו, אני ראיתי את הצעקות, שי אברמסון, אנחנו נגיע אליך, לחזן, אנחנו יודעים איפה אתה נמצא. אלה דברים מאוד קשים. אלה דברים אתה חושב שהיהודים ההולנדים סתם מפוחדים? אבל אתה יודע שיש שעון בטהרן, שהוא הספירה לאחור, להשמדת ישראל, יש מספר שנים קדימה, סביבות 38 נראה לי, הם אומרים, או 28 אפילו, משהו בסגנון, שזה הרגע, זאת אומרת, יש שם ספירה לאחור. אתה יודע, שאני לא אתחיל לתאר מה קורה בבתי ספר בעזה, ומה הולך באיו"ש ובכל ההקשרים האלה, בהקשר הזה של שנאה ולאן זה הולך. אני רק אומר, זה הסיבה ללמה אני נשמע לך אולי מקטין, אני באמת מנסה להבין. אנחנו נסתובב סביב אותה נקודה ונגיע לאותם משפטים. שאני בעצם אומר, אני פה אדון לגורלי. עכשיו, בעיניך אני אדון לגורלי מוקף בשונאים עם נשק שרוצים לחסל אותי. מה אתה חושב שהדוקטורינה שעוברת מהחמאס, חזית העממית, ג'יהאד וחיזבאללה לאנשים שם? הרי הדור השני למהגרים, השלישי, וגם המהגרים שהגיעו מ-2014, וזה כמויות אדירות. מה אתה חושב שהדוקטורינה שלהם? מה אתה חושב? איזה דוקטורינה הם ימצאו? אתה מבין שהאנשים שגדלו שם, ובצדק, אני לא מאשים אותם דרך אגב, הם לא אירופאים ולא חיים במדינות ערביות. אז הם מצאו באסלאם הרדיקלי ברור. את הזהות שלהם. ברור. ואם אתה חושב שהם הופכים להיות אירופאים, אז אתה ממש טועה, כי החינוך הלך הפוך. בעיניי ההולנדי הממוצע ראה בהם משהו שהוא יכול לתרבט ולהפוך לאירופאי, ואני חושב שבדיוק קרה הפוך. נכון. הם תרבטו אותם. אני מסכים. וזה רק ילך ויגבר. עכשיו, אני אומר לך. כן, לאן זה הולך לדעתך? ברמה ממש, אם אתה יכול, מה אתה אומר? תראה, אני לא נביא. כן. אני אומר את דעתי. ואני, הלגיטימציה שלך הולכת ונעלמת. כיהודי, כישראלי, שוב, הולכת ונעלמת. הזהות שלך, אני הקפדתי על החגים שלי, הלכתי לבתי כנסת, לא הסתרתי מי אני, ותמיד אמרתי מאיפה אני, בכל מצב. לא הסכמתי לוותר על הדבר הזה שלי. לא הסכמתי עליו. היום, לשמור על הזהות הזאת, יהיה לך מאוד מאוד קשה. עכשיו, יכול להיות שדניאל דושי אומר, פאק את. שמה אכלתי את החרא הזה? כל הדור שלי. אני לא רוצה להיות שם. לא כל הדור שלך, אל תגזים. לא, סליחה. אל תגזים, אל תגזים. הרבה כמוני, יש. מניח. כן. אם אתה אומר, פאק את, אני לא רוצה את הזהות הזאת בכלל, את הגיבנת הזאת על הגב שלי. היהודית, הישראלית, לא רוצה אותה. אז זהו, אני פה. אני רוצה אותה. אני רק רוצה. אולי פה ההבדל שלנו. אני רוצה אותה מאוד, ואף פעם לא ויתרתי עליה. אני אדם אמוני, אני לא יודע אם אתה, אני תמיד הייתי אמוני. אני לא. אני מאוד. אז אולי פה קבור הכלב. פה קבור הכלב חד משמעית, רק שלא יישמע לאף אחד מהמאזינים שאני באיזשהו מקום או מזלזל בזהות הזאת, או לא יודע, אני מקבל על זה הרבה שנאה על דברים בסגנון הזה. כן? כן, המון. בכלל, כל הקטע הזה של שנאה זה קצת... כן, תרגיעו. לגמרי. תורידו את זה, יאללה, אפשר לדבר. אבל, אני כן, יש פה מן האמת, כי אני, א', לא לגמרי מסכים עם החיבור הזה שאתה עשית בין ישראל ליהדות בהכרח. מדינות זה קונספט מאוד ספציפי שיכול להתעקם ולשנות גוונים, ואתה יכול להתחיל מאוד מסכים איתו, והוא יקבל תפניות חברתיות שאתה לא חייב להסכים איתן, זה א'. וב', אני, באמת זה נפל לי הסימון לא מזמן, שהמדינה, העם חופשי בארצו, זה חופש יותר מאשר חופש זה חופש ללהיות יהודים. פה אפשר להיות יהודים, ואף אחד לא יעשה לך כביכול כלום. אני מבין מה שאתה אומר, כן. העניין הוא, שאולי זה לא המקום הכי חופשי ובטוח. יש מקומות בעולם, נגענו במזרח, נגענו בהרבה אחרים,
אפשר למצוא בהם מקום מבטחים, אם לזה התכנסנו. הרבה יגידו שלא, לא התכנסנו לזה, יש לנו פה משימה, כל מיני דברים בסגנון הזה. אני אישית פחות מסכים, אבל כן, אתה כן? כן. אני גם אגיד לך, להיות פה זה שליחות, יכול להיות שהיא לא שליחות בשבילך. אבל אתה יודע, עוד פעם, יכול לבוא לגדם להגיד, רגע, מה הבחור הזה רוצה? התחפף לי פה ל-20 שנה, עשה חיים, עכשיו הוא בא נותן לי הרצאות. זה גם לגיטימי להגיד דבר כזה עליי, אבל אני מתקן. שיגידו. אני מתקן. לא, אני דווקא, תשמע, אני מקבל המון, הכמויות ההודעות שאני מקבל ביומית, אני לא יכול להתמודד איתה, ואני משתדל לענות לכולם. אתה יודע, אנשים התעוררו בצורה מאוד חדה, וגם שם התעוררו אנשים בצורה מאוד חדה, ואת הפחד של היהודים ההולנדים בשמיני והתשיעי לאוקטובר, אחי, שאני ראיתי בעיניים שלהם, אתה יודע מה הם חיפשו? ישראלי להיות קרובים אליו. מישהו חזק. מישהו שבא מתודעה אחרת. הם חיפשו אותנו. אתה יודע למה? כי הם לא כאלה. והם היו צריכים מישהו חזק. אם היית רואה כמה הם פחדו באמסטרדם. זה הגניב אותי. אתה יודע למה? כי הם מכירים את הולנד פי 1000 יותר טוב ממך. כן. והם יודעים על מה מדובר. עכשיו, אם אתה חושב שמישהו שם אוהב אותך, תוריד את הגישה הזאת. עכשיו, תוריד אותה. אבל שוב, אז... אני לא סיימתי, רגע. אוקיי. אהבה זה קונספט שהוא לא רציני לדיבור בין עמים ומדינות, רק כבוד, הוא דיבור רלוונטי עבור עמים, ומחיפוש היהודי אחר אנשים שאוהבים אותם, זה מטריף אותי, מוציא אותי מדעתי. זה לא מחשבה ריאלית ונכונה. אני חושב, אתן לך את דעתי על השנים הקרובות. לך לתאילנד, זה גם יסגור עליך שם. לך זה יסגור עליך. כי כרגע בעיניי, עכשיו יכול להיות שפה ניפול באיזשהו דיבור אמוני, מול דיבור חילוני רציונלי. לא ניפול, זה מהות העניין. ואני חושב שזמננו בחוץ מגיע לקיצו. כל הסימנים מראים את זה, שאני לא אדם דתי, אחי. אני לא בא משטייטל, אני בא ממשפחה שאוכלים שינקן בשבת וביום כיפור. אני ראיתי בכל סיבובי העולם שלי את הדיבור הקשה עלינו, חוץ במזרח. חייבים להיות הוגנים. נכון. בסין זה לא קרה, להפך. בסין שמעתי דברים אחרים. אתה יודע מה שמעתי בסין? ישבתי עם בכיר במפלגה הקומוניסטית בדונגואן, שזה סאוט איסט, דרום מזרח סין. הופעתי בטלוויזיה שם פעמיים. בשיחה, למה? הוא דוד של הדי-ג'יי הסיני-הולנדי, שהופעתי איתו בסיבוב הופעות בסין ב-2012. לא 7 לאוקטובר, לא 2012. הוא בשיחה אישית, ארוחת צהריים, אמר לי, אתם הישראלים, אנחנו מעריצים אתכם. תקשיב טוב, הלכתם לגור בלב אוכלוסייה עוינת. איזה אנשים, איזה אומץ לב. מעריצים אתכם. אתם חזקים. אחר כך הלכתי להופיע בשתי הופעות בטלוויזיה, הם באו לדבר עם הדי-ג'יי ההולנדי, פתאום באמצע הוא מספר להם על תל אביב, התבלבלו שם במה לעשות איתי, וברעיון שיצא בעיתון, כבר שינו לי את כל הביוגרפיה לאמסטרדם. כן. אכלתי ארוחה סינית פעם ראשונה עם אמא שלי באמסטרדם, אני מאמסטרדם, מחקו לי את כל הזהות הישראלית שלי החוצה מהרעיון הזה. מי מבין שם, אתה יודע, היה לי מתורגמן, מי כבר הבין את הדבר הזה. אבל זה סין, אבל... העניין האמוני. העניין האמוני. אתה חושב שבעצם יש פה חשיבות לבוא לארץ ישראל הזאת פה, בטח. בגלל החשיבות האמונית שלה. נכון, גם. אז אני אגיד לך פה איפה... לא רק, אבל לא רק. יש גם את החשיבות של תודעת רוב מול תודעת מיעוט. תשמע, דניאל, אתה גדלת כרוב. יש לך ביטחון של רוב? אני פיזית לא. אתה כן. אני מיעוט מוקף אויבים. אז אם ככה, זה גם ההולנדים מיעוט מוקף אויבים, כי הוא חי... הם לא, הבלגים לא אומרים להם שהם רוצים להרוג אותם. כרגע, מי זה הבלגים? כמה בלגים נשארו בבלגיה? כן. לך תבדוק. אתה יודע שבלגיה, דרך אגב, לא עושה פילוח אוכלוסין כמו שהיא עשתה על מוסלמים שחורים, מ-2017? הם לא מפרסמים את הנתונים האלה, אתה יודע למה?
תנסה לחשוב למה הם לא מפרסם את הנתונים האלה מ-2017, לא ליצור פאניקה שיברחו להם כבר כל השאר. אני רוצה לפני שאני מגיע לצד השני של הסכנה מפה, בעצם אתה נותן פה איזשהו, ללא ניבוי, למעשה אתה אומר, אני לא נביא, אני רואה מגמה, שאני אשמח רק להבין אותה טיפה יותר מהי. מה אתה חושב שבפועל? אתה חושב שעד 2030, אנחנו באמת נראה משהו שונה לגמרי? בטח, ואחר כך עד 2035 נראה ממש שינוי אוכלוסין. תראה, מה נראה? אנחנו נראה מגמת התאסלמות, אוקיי. שכבר רואים אותה, וכבר פגשתי אותה, אני פוגש אותה אישית שם. אנחנו נראה עזיבה, כי אני מכיר לא מעט הולנדים שכבר עזבו לארצות הברית, כמה די-ג'אים אני מכיר, שחתכו, חלק חכו לספרד, לא שזה יותר טוב. אבל להם זה לא האווירה שלנו, כן? אנחנו לא נמצאים באותו קו איתם. שמע, מותק, אתה נולדת יהודי, אתה רוצה לבוא למישהו בטענות, אל תבוא אליי, כן? אלך אליו, לא אליי. אומרים לי את זה. אתה בא בטענות על משהו. אני לא בא בטענות. אני יהודי גאה, מי שלא, לא. אז אני אגיד לך ככה, השינוי הוא יהיה שינוי מרכזי. חילופי האוכלוסין יהיו מרכזיים. חילופי שלטון, זאת אומרת, מי המנהיגים שיהיו, שאתה תראה, שינהלו את המדינות האלה, תתחיל להתכונן למנהיגים אחרים, תתחיל להתכונן להנהגה אחרת, תתחיל להתכונן לדעות שונות עליך, ואני, אתה יודע, אני חושב שעד, אתה יודע, אולי ב-2035 נצטרך להכניס את הולנד ובלגיה להסכמי אברהם. מה אתה אומר? עד כדי כך? תראה מה קורה באזורים האלה באמת. בגלל זה אמרתי לך, אני רוצה שתעבור לשם. כדי לראות. אתה עכשיו מדבר בפוזיציה אחרת, ואתה, אני אגיד לך עוד פעם, דניאל, תאמין לי, אתה רוב. בא לי להגיד לך אותו דבר. ואני רוצה שנדבר עוד 3-4 שנים שאתה תעבור פה. אנחנו נדבר. לגמרי. אני מבטיח לך שנדבר. גם פה וגם שם, מעניין לאן זה. אני מבטיח לך שנדבר. אבל חשוב לי גם להדגיש שאני לא, הרבה מדברים איתי, גם בהקשר של להביא אותך, בנוגע לכך שאני או עובר להולנד, או עוזב את, אני לא במונחים הגדולים האלה בכלל, אני לא בטאבו משנה כלום, משהו מעניין מאוד שעלה בשיחה, גם שלי בכמה מקומות, גם עם תמיר דורטל, שאתה התארחת אצלו, שבעצם קונספט הרועי הצאן, שהוא הרבה מהיהדות, זאת אומרת, אנחנו לא מכניסים את עצמנו למונחים האלה בכלל של המדינות והטירוף הזה שאתם נכנסים אליו, אנחנו מתבוננים מהצד, עולה פה פסיכופטים, אני הולך לשם, עולים שם פסיכופטים, אני הולך לפה, זה היהדות. היהודי הנודד, אתה מדבר על היהודי של 2000 השנים האחרונות. הנודד. שזה מה שזה. אני לא יהודי נודד. מה אתה? אני הלכתי לעשות ביזנס וחזרתי. אני בבית, אני לא בגטו, שם הייתי בגטו. אז זה אבל אתה מכניס היבט אמוני. אתה מכניס פה את... למה היבט אמוני? כי אתה מאמין שהמקום הזה קשור באיזשהו מקום לתנ"ך בוודאי, מה זה מאמין? קודם כל זאת עובדה. לא, זו עובדה, אבל זה גם עובדה שהוא קשור לאסלאם, לא במובן של מי פה צריך לנצח בוויכוח הזה, זה מה שאני אומר. הוא קשור לכולם. יש פה ויכוח. כולם קושרים את עצמו לפה. אני לא רוצה להיות בליבה של... אתה מבין שמבחינה תיאולוגית, רק שנייה, הקיום שלך... יש לי המון דברים שאני עוד רוצה בטח, אני רק אומר, בבחינה תיאולוגית, העלייה של היהדות, ותבדוק אותי, היא בעצם קונטרדיקשן מוחלט, ניגוד מוחלט לאסלאם ולנצרות, שעל חורבנך שניהם עלו. אז עצם היותך פה עולה, היא סתירה מוחלטת לאסלאם ולנצרות. סתירה מוחלטת. והם לא יקבלו את זה. אתה יודע, אנחנו מסתכלים על הנוצרים, זה חלק מהקושי שלי, דרך אגב, שזה נורא, אתה תבין אותי, כי אתה ישראלי שהוא משוחרר, חופשי, עם ראש פתוח. כשאתה מגיע לאמסטרדם ואתה פוגש את ההולנדי הממוצע, הוא כמוך. הוא מקשיב לאותה מוזיקה, הוא עושה את השחטות שלך, ו-whatever. הוא חי את החיים שקרובים אליך. אבל הוא לא. הוא לא. גם בפנים אתה לא מרגיש שהוא כמוני. למה הוא לא? כי הסדרת הערכים שהוא גדל עליהם היא שונה משלך. והדוקטורינה האנטי-יהודית היא עמוק, עמוק, עמוק באירופה ובמערב. והיא לא במזרח. אבל היא כן במזרח התיכון.
רגע, זרקת אותי למזרח. אני מנסה להחזיר אותך למזרח. אז אני אזרוק אותך רגע עוד פעם למזרח, ואני אגיד שלשם היא לא הגיעה. אתה יודע שבאו ליפנים, ותיארו להם את היהודים, האירופאים הראשונים שהגיעו לשם, אמרו להם, בונה, אתם צריכים לשמור עליהם בקופסה, אלה שדונים שמפרים את האדמה. הם לא הבינו בכלל למה הם תוקפים את היהודים שיודעים לעשות כסף, מפריחים את האדמה. אתה ספקת פעם איזושהי הערה של יהודי זה או יהודי זה? כן, האמת, אתה לא תאמין איפה. איפה? המקום הראשון שבו חוויתי את זה. זה לא היה יהודי זה היה חילוני, דווקא במאה שערים ירקו עליי. שהייתי עם מדים של צה"ל, דרך אגב, אתה והחיבור הזה בין ציונות ליד. אז זהו, אז אתה לקחת את זה לכיוון אחר, אז אני רוצה להתעקש על מה ששאלתי אותך. אז אני מבין. חוויתי אני חושב שהדבר הכי מטלטל באופן הזה, זה היה באמת לראות להיות באזור הפיגוע ביפו. בחול לא חוויתי. אני רוצה לדבר על חול. לא חוויתי. לא חווית. לא חוויתי באופן. אני מבטיח לך שיבוא לך הולנדי, למה הולנדי? אני לא רוצה רגע להתרכז עליהם, אנחנו מדברים בכלל כבר מחוץ לעניין הזה מבחינתי. יבוא אליך אחד שהוא כמוך, שיושב איתך על שחטה בדירה ועל בירה, ויגיד לך את זה אחרי שהוא שיקור בפנים, תאמין לי זה יבוא אליך אחרת. זה יבוא אליך ממקום שאתה לא מצפה לו. והמקום הזה כי ממנו אתה מצפה, אבל ממנו אתה לא מצפה. והחוסר ציפייה הזאת, הוא בבטן בה. הוא בבטן, כי שם אתה מרגיש איתו יותר בטוח. אני יושב איתך, דניאל, אני מרגיש איתך בטוח. אוקיי? אתה יכול לכעוס עליי עכשיו שאני מדבר, שאני כאילו מדבר נגד הרעיונות שלך, אבל אתה לא תגיד לי, יהודי מסריח. אתה לא תגיד לי את זה. עכשיו, יכול להיות שזה בא לי יותר קשה משזה בא לך. כן, אבל אני מבטיח לך שזה לא ככה, כי לא חווית את זה עדיין. אבל זה הרבה פחות מפחיד אותי. מאשר, אבל תראה, אתה תהיה, זה גם לא הפחיד, תראה, את נגיד, אנשים באוסטרליה, זה גם לא הפחיד. זה גם לא הפחיד, ואז התהפך עליהם. אני איתך, אוקיי. אתה יודע כמה לבנונים הגיעו לאוסטרליה ב10 שנים האחרונות? אני בטוח, וזה נורא. אני רוצה לי הדבר אל תאשים אותי שהמדינות השתנו. אתה ראית את המקרים שהיו בשבוע האחרון, אנחנו יכולים לשבת עכשיו, אני אראה לך. אחד, מכל מיני מקומות בעולם. אני מבין לגמרי. תן לי ברשותך רגע להגיד את ברשותך, אני עורך שלך, מי אני פה אצלך? אז אני, הדבר שהכי הכי חשוב לי, הוא המסר שאיתו יוצאים מאזינים, בנוגע לאיפה כדאי להם להיות. זה הכי חשוב לך? זה הכי חשוב. יש המון מאזינים מה זה מאזינים? הציבור הישראלי מפוחד מאוד, מבולבל לגמרי, קרסה לו התדמית על המדינה, וגם אנשים יהודים בכל רחבי העולם, שגם בינם דרך אגב הרבה מאזינים פה, גם חווים משהו דומה. וכולם שואלים את השאלות האלה, איפה עלינו להיות. זה הדבר שהכי חשוב לי. אתה בעצם אומר לאנשים, ואני מקבל את זה, זה דעה מאוד... חד משמעית. בואו לישראל. חד משמעית. אוקיי, אז זה הדבר שבעצם בגללו, אני מאתגר את הרעיון, אוקיי? תרשה לי ברשותך. אתה גדול. שאני רוצה להבין, האם... אני חושב שאתה עוד לא חווית אולי, ובאמת תקן אותי אם אני טועה. א', שלא נדבר על מוות קרוב או משהו כזה, בפעולות האיבה סלש כל מלחמות ישראל, וגם לא צריך הרבה, אני חוויתי לפני שחוויתי את המוות של חייל מאוד מאוד קרוב. חוויתי מכל הכיוונים התאבדויות בצבא, אני בתור מפקד בצה"ל חוויתי את זה. כן, היית מפקד בצה"ל. כן. חוויתי חיילים, היה לי 5-6 מקרים כאלה. וואו. 5-6 מקרים כאלה, שלא בפועל ביצעו את המעשה, אלא זה היה חלק מהשגרה שלי, לטפל באנשים אובדניים שמנסים להתאבד, כל מיני דברים בסגנון. שלא נדבר על מקרה כמו פשוט מה שבעצם היה בשביל העשירי, אוקיי? זאת אומרת, אנשים על טנדרים, נכנסים ומחפשים בתים להוריד אחד, והם רוצים לעשות את זה שוב, וזה עומד לקרות, בהצלחה לנו, כאילו, אנחנו פה מרגישים מוגנים, מדינה, קלפי, עניינים, עומדים לבוא פה שוב, באיזשהו אופן, השאלה היא איך נגיב. אני לא אופטימי בנוגע לשינוי הקונספציה, דברים כאלה בצבא, בכל מיני מקומות שצריך, בטח שלא במדיני.
אז אתה מבין? אז שם השאלות שלי. ואני רוצה להבין, החיבור הזה ליהדות ברמה אמונית, אותי מחשיש, כי זה גורם אולי לאבד היגיון טיפה. כי ברמת ההיגיון, המקום הזה הוא מדינה שהוקמה על ידי אנשים, עם רעיונות, אחרי טירוף שעבר עליהם, שהם היו צריכים מקום להגיע אליו. ואתה יודע, כמו חברה, כמו כל מיני ארגונים כאלה ואחרים, החברה מתעקמת, מקבלת זווית חדשה, ויכול להיות שאני פחות רוצה לצורך להקים את בית המקדש. אבל הממשלה אולי כן תרצה בקרוב. כן, חד משמעית, זה לא רחוק. אז מה עושים אז? ואז אתה בעצם הגורם שנמצא בתוך מקום, ורוצה, אתה יודע, לכבוש את האזורים שמחוצה לו, כי אתה רוצה להתרחב, כגוף. מה לי ולזה, אתה מבין? בתור בן אדם, כאילו, צנוע שרוצה לחיות, אני ומשפחתי, אני רוצה שנחיה. זה רוב הסיבה לכל מה שאני אומר. קודם כל, אני גם רוצה לחיות, ואני גם רוצה שאתה תחיה. אני רוצה לשבת איתך על קפה, עוד שבוע בכיף, ועוד שנתיים בכיף, ועוד 4 שנים לדבר על הרעיון הזה בכיף. אני אגיד לך ככה. קודם כל, לגבי מה שאמרת שלא חוויתי, אתה לא יודע. אני בא מפיגועי ההתאבדות של שנות ה-90, והשכנה שלי מלמטה התפוצצה בקו 5, בדיזינגוף, מטורף. ואני לא אשכח בחיים שלי, אחרי, אתה יודע, שזה היה התחלה של הדברים, אני זוכר את השעון שלה מפוצץ, הראה לי הבן, כי הבן שלה היה חבר של אח שלי, הם ניגנו בלהקה, ואני זוכר את השעון שנעצר, שהראו לי אותו, ואת הארנק הקרוע, ואז אני זוכר, שבוע אחרי זה, ירדתי במדרגות, ואני רואה אותה עולה. עכשיו תחשיב, אתה יודע, אחי, זה משהו, אתה ילד בן 19, כאילו, אתה... ואז בכלל למדתי שיש לה אחות תאומה. תגיד, אתה יודע איזה קטע זה? וההולנדי, שהיה דייר אצל חבר של יוסי חממי, הבסיסט של מוניקה סקס, הוא היה מזכיר חדר מהם, הוא התפוצץ באותו קו. אני לא אשכח אותו. אוי ואבוי. ואני זוכר את הדברים האלה, ואני זוכר את הפיצוץ בדיזנגוף סנטר, שהיה אחד אחר, החברה שלי, בת זוג שלי הייתה בצבא, והיא הייתה צריכה להגיע, והיא לא הגיעה, ואין אינטרנט, ואין סלולר, זה 96, ואני רץ לחפש אותה וגופות שם, ואני לא מוצא אותה, ואחרי 3 שעות היא הגיעה הביתה אצלי ועזבה אותי, אבל זה כבר סיפור אחר. וואו. אמר לי, יש לי מישהו אחר. לא אשכח את הרגע הזה. אני לא יודע מה החלק הכי קשה. וואי, זה, וואו. היה פה זיו קורן, שצילם את התמונות מאותו אירוע. תמונות מזעזעות. וואו. תשמע, אתה יודע, אתה אומר... אז היית שם. אני ראיתי אני עברתי את הדברים האלה, אחי. עכשיו, אני חושב שזה פה איזשהו סוג של בחירה בינינו. אני מעדיף, תשמע, זה רגע קשה בשיחה שלנו. אני מעדיף למות על הרגליים מאשר לחיות על הברכיים. וואו. מעדיף באמת. אני לא רוצה לחיות ככה יותר, אחי. אני לא רוצה להחביא את הזהות שלי. אתה תצטרך לעשות את זה, דניאל. כן, תאמין לי שתצטרך לעשות את זה. עזוב אותך. אתה יודע, אפילו אתמול, אני צריך לטוס להופעות ביום שני. אפילו אתמול דיברתי עם זמרת, שהייתי צריך להחליף אותה, החלפתי זמרת, כי אחת לא יכולה, והיא אמרת לי, אנחנו מדברים בשפה זרה, והיא אומרת לי, מה זה השם הזה? עודד. מה זה השם הזה? אני לא יכולה להגות אותו אפילו. אמרתי לה, זה שם יהודי מישראל. אני מכיר אני כבר מכיר מה רץ לה בראש, לאן היא הולכת ומאיפה היא תחזור, לפני שהיא אמרה, אני מוכן לכל התשובות האלה כבר, אני מוכן עם תשובות. אז אני כבר מקדים אותה, אני אומר לה, 20 שנה באירופה, לפני שהיא שאלה, אוי, אתה ממש כמונו, אני בדיוק כמוכם, כן. אני לא כמוכם, אני עכשיו חשפתי את עצמי. אני לא יכול להסתיר את עצמי, לא מסוגל, דניאל. כן. נפשית לא יכול, וזה לא קשור רק לאמונה. זה קשור לגאווה. ואתה יודע, אני אספר לך 2 דברים. זה נקודה מעולה. אני רוצה להשלים משהו בנושא הזה של גאווה. ופה תראה את ההבדל. עכשיו, יכול להיות שאתה אומר לי, fuck it. אבל אני לא מוכן. ואני ישבתי אוקיי, תסיים. אתה יודע, יש לי קשרים עם, נגיד, יהודים הולנדים.
אוקיי? ואני זוכר שאחרי 7 לאוקטובר, יש לי חברה שיש לה כמה אחיות יהודיות, והם דיברו עליי ביניהם, שכאילו הישראלים מיליטנטים, ומחפשים להגן על עצמם ולשמור על הכבוד, והם רוצים רק לחיות בשקט ושלא ייגעו בהם. ועודד הוא כאילו מיליטנט, כן. הוא ילך ויגיד מי הוא. הוא ילך ויגיד מי הוא. זה לא נכון לגמרי. לא, זה לא, בוודאי שזה נכון. זה האמא שלה נכון. מה זה מיליטנט? בעיני אני מיליטנט. בעיניי אני אדם עם כבוד עצמי. אז אוקיי. כמו סבא שלי. אני יכול בבקשה להתעכב על זה, כי זו נקודה חשובה בטירוף. יאללה, אח שלי. אז המקום שהאנשים שמרגישים אולי כמוני, פה זה בעייתי להם, גם ברמת המסר לאיפה לחיות, אני לא חושב שסיינפלד, לצורך העניין, בסכנה כרגע, כמו האוסטרלים, שלצערנו הרב, עם הסממנים המאוד בולטים. ואני חס חלילה לא אומר משהו על אשמת, שום דבר שלא יש. ברור שלא. כן, אבל עצם ההחצנה הזהותית, באופן שהם גאים בו, וזכותם המלאה בעיניי כמובן, הבדל מהותי מוודי אלן, או כל יהודי גלותי שמצליח בחיים, ואני לא חושב שיש לו סכנה לחיים יותר מילי. בטח שלא יותר מילי. אני בסכנה הרבה יותר גדולה ממנו. ואז נשאלת השאלה, הגאווה הזאת שאתה מדבר עליה, האם היא לא באוכרנו? שתי דברים. שאלה מעולה, מדהימה בעיניי. קודם כל, אני חייב להגיד לך שאני לא מסכים איתך בשני הנקודות. א', אני לא חושב שאתה בסכנה יותר גדולה מוודי אלן וסיינפלד, כי סיינפלד עובר הטרדות באופן יומי שם בארצות הברית כרגע, של פרו-פלסטין, אנחנו רואים את כל הדברים האלה. בסוף יעברו למישהו... הבנת מה אני מתכוון? אבל בסוף, פה זה קורה... יכול להיות מחר. מה זה בסוף? עוד פעם. פה אנשים עומדים על הגדרות, לא מנופפים בדגלים. ופה יש לך נשק ושם אין. סיינפלד גר בניו יורק. אתה שמת לב לניו יורק בימים האחרונים קצת אונליין? ראית את הרילים קצת? הייתי שם לפני חודש. מה אתה אומר? לא חוויתי כלום ולא ראיתי דגל אחד של פלסטין. ומה, איך יצא... בשונה מהולנד. בשונה מהולנד. ממש, הולנד בכל... אירופה היא לא ארצות הברית, וצריך להגיד את זה לאנשים ולמאזינים פה. אירופה היא משחק, היא different ball game. לגמרי. ו... אולי אבל גם ביכולת לבצע. אני גם קצת חושב שהם לטחים. הפוך. וואלה. טוב, יש... יש בינינו חילוקי דעות. לא, יש פה... של אחד ש-19 שנה גר שם באופן יומי. לא, ויש... ההיסטוריה... והוא מעורבב באוכלוסייה, והיסטורי. ההיסטוריה היא פשוט... ארצות הברית הוקמה כ-safe haven ליהודים. גם וושינגטון עשה הסכמים עם הקהילה היהודית. אני כרגע חושב שהמקום הכי בטוח בעולם זה כנראה יהיה זה. למרות שכמו... איזה? ארצות הברית. פלורידה. פלורידה, ברור. פלורידה, לא ניו יורק, פלורידה. אז זהו, אני לא חוויתי שום דבר ברמה אישית. כמה הסתובבת בניו יורק ברמה אישית? המון. לא להסתובב. ברמה הזהותית, הגאה בניו יורק. כמעט אפס. דניאל, אנחנו נגיע תמיד לעניין הזה, כי אני אוביל אותך לשם, כי אני מבין מה אתה עושה. עכשיו, אני רוצה להגיד לך אתה מסתובב כאיש העולם גדול. תשמע, אתה בחור שאני רואה אותך, אתה יש לך קסם אישי, and you're likable. קשה לכעוס עליך. יש לך חיוך טוב ועיניים טובות. קשה לכעוס עליך. כשאני רואה אותך ברחוב, אני לא יודע מאיפה אתה. אוקיי? גם אתה יש לך איזשהו... נכון, יכול לחשוב שאני... אתה יכול להיות הרבה דברים. הרבה דברים, כן. אתה גם יכול להיות... אתה יכול להיות איטלקי. כן, אתה יכול להיות ספרדי. אתה יכול להיות יווני. פלסטיני, ערבי. אתה? אם אתה? אני יכול. לא, אני אומר שאני יכול ליפול בעיניהם של אנשים ככזה. להתאפס כערבי. אני... טורקי. טורקי. כן. טורקי, נו, יש לך את זה. אני כן מסתובב בצורה כזאת. האם זה לא באוכריך? לא. תראה לי איך. אני עניתי לך. אני מעדיף למות על הרגליים מאשר לחיות על הברכיים. נקודה. עכשיו, להסתיר עבורי את הזהות שלי, זה משהו שאני נפשית לא יכול להכיל. לא יכול להכיל יותר. עכשיו, גם שם לא עשיתי את זה. אבל, כשבאו אליי ידעתי להקם את הדעות שלי על ישראל ועל הזה, בשיחות מסוימות, להגיד את הדברים הגנריים שיעבירו אותי הלאה כמה שיותר מהר מהשיחה הזאת. ונמאס לי מזה.
אני גם לא רוצה לעשות את זה, כי זה לא נכון. אבל האם אתה יכול להטיל ספק באמונה שלך במדינת ישראל? האם היא מובנת מאליה, או שהיא יכולה להשתנות? האמונה שלי במדינת ישראל? חדד לי? בצדקת המדינה. האם להאמין בקונספט שלה, במה שהיא מייצגת? לא יכול. לא יכול להשתנות. לא. זה קצת בעייתי אולי? למה? כי כשאתה בסכנת חיים, עדיף להטיל ספק אולי בדברים. אתה מדבר על זה ממקום כזה. אני חושב שיש פה סכנת. אני אגיד לך משהו. כשאני הייתי בסכנת חיים פה, בשנות ה-90 ובתחילת שנות ה-2000, תמיד הוקפתי על המקום באנשים שלי, באנשים כמוני, באנשים חמושים לצידי. שמה הייתי באמסטרדם, חשוף בצריח, and nobody came. לא ראיתי שוטר, לא ראיתי... ההבטחה הייתה נגדי. עכשיו תקשיב טוב מה אני אומר. ההבטחה הייתה נגדי, שוטר לא ראיתי, שוטרים אומרים לך בתקשורת, אנחנו לא יכולים להגן עליך, ואתה מטיל ספק בישראל? יעמי. תקשיב אחי, זה לא מחשבה רציונלית מה שאתה אומר, אני גם אגיד לך יותר מזה. כן, תראה לי איך לא. כי אני... אתה יודע, בערבית אומרים, אל-חדר נס פל-חיקבה, שזה אומר, זהירות היא חצי מהחוכמה. תחשוב טוב על מה אני אומר לך. עכשיו, אתה רואה את המשפט הזה כנראה, מהצד השני שלי. אתה אומר, זהירות היא חצי מהחוכמה, בזה שאני אתחפף מפה. כן. ואני אומר לך, יעמי, הפוך. הפוך. אתה יודע כמה פעמים הערבית שלי הצילה אותי שם? שאתה או לא תציל אותך בכלל. אתה לא נכנס איתי למיקרו כמעט של חוויות אישיות, מה אני רואה. גם ביקשת שלא בתחילת השיחה, שאמרת שאתה סיימת עם הסיפור. לא, עם הסיפור של מכבי אני מדבר. אני מדבר, יש לי הרמות של סיפורים, אנחנו נשב פה שעות. אני אשמח. אתה יודע, ב-2016 עליתי בחזרה מהופעה על מונית. רוב המוניות היום באמסטרדם, בניגוד לפעם, היא לא נהוגות על ידי בלונדינים. נגיד את זה בצורה עדינה. אני בגאוותי, כמו שאתה קורא לזה, גאוותי, כמו שאתה קורא לזה, ישר מתחיל לדבר איתו ערבית. לא הייתה ברמה של היום, ואני עדיין משתפר, כי זה ערבית רחוב ולא ערבית בבית ספר. ואז הוא אומר לי, מי נרדה? אני אומר לו, אנא פלסטראיל, יהודי פלסטראיל, אני יהודי מישראל, דבר ראשון מה שאני אומר לערבים. והוא לא היה נחמד. והוא אמר לי, ומה עם פלסטין? אמרתי לו, על הכיפק פלסטין, מה איתך? אז הוא אומר לי, מה עם זה שאתם הורגים? זה 2016. אמרתי לו, לא, אין מלחמה, אין שום דבר. קלטתי לאן זה הולך. הוא בינתיים שולח הודעות לאנשים שיש לו ישראלי ויהודי באוטו. עכשיו, הגענו אליי הביתה, זה היה בספיידאמרבורט, זה שכונה אחרת של אמסטרדם, ואני רואה אותו לוחש, ידע יהודי, ידע. 2 בלילה, אני לבד ברחוב, הוא עוצר לי בבית, ואני מבין שהוא מחכה. עכשיו, אני מהר יצאתי, אמרתי לו, מה, סלאמה, ביי. יצאתי, ואני רואה שהוא מחכה. הוא מחכה לראות לאן אני נכנס. הוא מחכה לראות לאן אני נכנס. אז אני, בחושי הישרדות הסופר מפותחים שהתפתחו לי שם, פשוט התחלתי ללכת לכיוון אחר. ונכנסתי לחצר אחר, ב2:30 בלילה, ועשיתי סיבוב, ואחרי 5 דקות חזרתי מצד שני, והוא עדיין היה שם. הוא חיכה לי, והגיעו אנשים. רק אחרי 3 שעות נכנסתי הביתה, ב5 בבוקר, כי הם חיכו לי. איפה אני נכנס? עכשיו תשמע. מפחיד, מאוד. אחי, בארץ היו מגיעים מהר משטרה למקום הזה. אתה טוען שלא. אני לא, עכשיו, אתה פשוט הולך למשטרה. עזוב אותך מזה. אבל זה הגנה. לא, אני מבין. הגנה של העם שלך. אני אגיד לך גם משהו יותר מזה, אחי. אני לבד, ואני מבין שאני לבד. אני רוצה להגיד לך, אתה לבד גם פה. וואי, אני ראיתי שוטרים חטפו כדורים בשביל אנשים ב7 לאוקטובר, ראיתי אנשים גיבורים רצים ברגל עם מדים רטובים, כמו החייל הממוצא אתיופי, המדים ההוא. ראיתי אנשים גיבורים פה מכל הסיבובים. איפה? מי ראיתי שם? את מי ראיתי שם? אני מבין, אני באמת מבין לגמרי. אבל ברגע האמת היותר קריטי מאשר השעות האלה שאחרי שאתה מתאר, לא היה אף אחד שיגן על ניר עוז ועל נחל עוז
היה שם... נורא, אחי, אני לא יודע מה לענות לך. יש בשכבה של אח שלי, ואני מקווה שזה בסדר שאני חולק, אבל זה חשוב. זה קשה לו להסתיר את הדברים. אח שלי בשכבה של שנתון הזה, הם היו בני 18-19 בשביעי לעשירי. הוא עצמו, חברים שלו, יש לו חבר שהיה אמור להיות בנחל עוז, הוא עם כל החבר'ה שלו בצבא, שנכפה עליהם, להזכירך, הצבא הזה. הוא היה במקום אחר במקרה במבצע. כל הצוות שלו הלך, כל המחלקה, הכל. נורא. אתה חוזר, מרחץ דמים. נורא, נורא. הכי... זה לא כוחות. עכשיו, העניין הוא שאתה אומר, אתה לא מאמין לאן זה עלול ללכת. אבל אני איתך, אני רק אומר, שהמקום הזה של הגאווה, שאני עליו רוצה שנייה להתמקד, שזה עניין למה סיינפלד לדעתי פחות בסכנה מאשר אנשים אחרים עם סממנים יותר בולטים. אילון מאסק, שאני אישית חושב שהוא חכם, הוא אומר שמשפט שאני פשוט אוהב אותו מאוד, שאם אנחנו בקולוניה שהוא רוצה לייצר במאדים, עדיין נריב או על טריטוריה או על אמונות, אנחנו טעינו בדרך. אני אישית חושב שאני לא צריך את הזהויות האלה בשביל לשגשג, בטח שלא כאנושות. מדהים, אני רוצה לענות לך מיד על זה שאני לא אשכח עם ההפרעות קשב וריכוז. דניאל ידידי, אתה תגיע לחול ותלך לחיות שם. תהיה איש העולם הגדול, מקסים כמו שאתה, והם תמיד יזכירו לך מי אתה. תאמין לי, הם יזכירו לך מי אתה. אני גם באתי כמוך. אמנם יותר אמונים ממך, גם כשנחתתי, צריך להגיד את זה, בשביל ההוגנות. אני נחתי כשר 200%, עם הזמן זה קצת התרופף לי שם. אבל הנחתי תפילין שהגעתי ב-2006 לשם, זאת אומרת. הם יזכירו לך תמיד מי אתה. אתה חושב שלא, אבל הם יזכירו. זה חשוב להם. עצור רגע, זה חשוב להם. אני לא חושב שהבנת עד סוף את הטענה שלי. למה הזכרתי את מרחץ הדמים בניר עוז? כי אתה חושב שפה ושם זה שונה. זה כל מה שאני אומר. אני אומר שזה לא שונה. הסכנה הזאת אליי בשל היותי נמצאת בהמון מקומות בעולם, היא תמשיך לזוז. נכון, נכון. היא מפלצת שמשנה צורה. נכון, נכון. ויכול להיות שהיא גם פה נמצאת בעודנו מדברים. מה זאת אומרת פה? ממי? מה-300 מיליון שרוצים להרוג אותך, אנחנו יודעים, זה הדיפולט. מה אתה מחדש פה? זה הדיפולט. אתה גר להם בתוך הבית. קודם כל, הם מקיפים לך את הבית. זהו, פה אנחנו... אני לא מקבל את להם בתוך הבית. אני לא מקבל את ההערה הזאת. אני מדבר ברמת אתה במגרש שלהם. הם פה רוב ענק, זה מדבר, הם חיים פה המון שנים, מאות שנים. זה המגרש שלהם, באת להם למגרש. אבל זה כבר המגרש שלי גם. אז זהו. פה נכנס שיח אמוני. למה? זה המגרש שלי. סבא שלי פה הגיע ב-1919. אבל אז פשוט אתה משחק, אתה אמרת שהסטודנטים שאומרים לך שאתה כובש, אתה לא מקבל את הטענה שלהם. מה שאתה אומר עכשיו זה אני כבשתי. סבא שלי בא לפה ב-1919 וחי בשיתוף איתם. צריך לזכור מה קרה גם ב-48. נכון. אבא שלי, זכרו לברכה, נולד פה ב-1934, עד 48 היה בן 14. את הסיפורים של אמא שלי על המנדט הבריטי שלוקחים את ההורים שלה ומשאירים אותה ואת אח שלה בגיל 5 לבד בדירה ולקחו את ההורים לחקירות הבריטים, גם את זה אני זוכר. יש הרבה סיפורים. אני נוגע בעניין שלי הוא אקוטי וקריטי. אתה קורא לה מפלצת שזזה, נכון? מאוד נכון. כן. אני חושב שהיא גם הולכת ומתפשטת ובולעת יותר ויותר ויותר טריטוריות, עד לזה שהטריטוריה היא במזרח הרחוק, ולשיטתך בארצות הברית. ואני אומר שלשיטתי בארצות הברית, בפלורידה. עכשיו... העניין הוא אבל בהקשר של הטענה הזאת, זה רק שפשוט כל מה שזה אומר עלינו, אם אנחנו נסתכל על ההיסטוריה, 2000 שנה האחרונות בעיקר, אנחנו פשוט היינו חכמים, היהדות נותנת לך כלים של בעצם להיות עם הנצח, שאתה יכול, ואני אומר את זה בלי להיות עם זהות וסממנים וזה, אלא חוכמה, ערכים, כמו שאתה אמרת. אתה יודע שאתה רואה, ראינו את הרומאים עולים ונופלים, וראינו את כל המעצמות. אנחנו נשארנו עדיין. נכון. אולי זה כי אנחנו התפזרנו. כי פיצחנו איזה קוד. שמראה לנו, האנשים האלה עם המדינות והרעיונות שלהם, הם פשוט מתחרפנים,
והורגים אנשים בהמוניהם, ואני יש לי מזוודה, ואני לוקח אותה. אז אתה היהודי עם השק היהלומים הקטן, שמוכן תמיד לחתוך. אתה אומר שזה מראה על איזה חוסר גאווה, אני על הברכיים בשל היותי מזוודה. אתה תהיה על הברכיים. זה מה שאתה טועה. זה גם מה שהיה בשטייטל. אתה היהודי עם המזוודה הארוזה, והשק יהלומים שהוא שמר, כדי שיציל אותו. מה שאני חושב הוא שאתה פה גם ככה. אני ממש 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 לא מסכים איתך. הרבה, רוב העם לא. אני ממש, אני גם חושב שפה מדבר איתי בחור מאוד אינטליגנט, שמצד אחד, ומצד שני, מדבר קצת מחוסר ידיעה, או מחוסר החוויה של לחיות שם. שמע, שאני הגעתי להולנד, בפעמים שהייתי שם לפני, ואני הגעתי כבר עם אנשים שהכרתי, אוקיי? בעלים של קופי שופ, אחד הגדולים באמסטרדם, היה חבר מאוד טוב שלי, גם זמר שלי, והופתעתי כמה זה השתנה מלפני שעברתי רשמית, ואחרי שעברתי רשמית. אתה מבין מה אני מנסה להגיד? לא. כשלפני שעברתי והייתי זה שבא עם הכסף ומשחרר אותו שם, נורא, לא שמעתי. ואחרי שעברתי, והתחלתי גם לקחת כסף, התחלתי לשמוע. עכשיו, קח לך את הרגע עם העניין הזה, ואני רק אומר, לדבר בצורה כזאת נחרצת, כמו שאתה מדבר, על לצאת ולהישאר, אני אומר, אפשר לנהל שיחה הזאת, כשהיית בשני המקומות. אני מבין. אני קודם כל חשוב לי להגיד, שאני לא נחרץ בהמלצתי לאף אחד. זה בדיוק. אני מבין, אתה מנהל דיון על לפצח את הדבר. גם העניין של הגאווה נורא מפחיד אותך. לא מפחיד אותי, פשוט זה כאילו, אתה יודע. אתה אומר, זה העצם בגרון שלך. כן. ובעיניי זה, אתה יודע, זה כמו שאחד אמר לי, ישראל זאת הגיבנת שלי, ואני אמרתי לו, ישראל זאת המשענת שלי. בלי ישראל, אתה יודע מה אתה תהיה שם? עלה נידף ברוח. אפילו הפועל זר האריתראי פה, יש לו את אריתריאה. ולך מה יהיה? אני מבין, באמת מה יהיה לך, תגיד? אתה מבין שאתה יכול להיות ישראלי גאה שמגיע לאמסטרדם ועושה פרויקטים עם אנשים בגלל שיש לך מדינה מאחוריך, והעם מאחוריך. פה העניין של מה שאמרתי עם אילון מאסק נכנס לתמונה. האנושות צריכה לנטוש את הזהויות האלה, והיא תעשה את זה, אם היא רוצה לשרוד כאנושות. אם אתה חושב במונחים כאלה שבטיים, אז אתה מוזמן להילחם על זה פה לנצח עם אני מבין. אני נורא מצטער לצייר אותך, שכל ה-19 שנה האחרונות שלי בהסתובבויות בעולם, מה שגיליתי, שהעולם חוזר לשבטים. כן, זה נכון. הוא הפוך הולך מהכיוון שאתה מדבר אליו. יכול להיות שיש שינוי עוד 20 שנה, ועוד איזה פיצוץ אדיר שלפי דעתי הולך לקרות, בקרוב מאוד. אתה יודע שההולנדים, אגב, מחלקים עכשיו ספרוני הכנה למלחמה בדואר ולילדים בבית ספר. אני קיבלתי לידיי ספרון כזה עכשיו, חדש, שכתוב תתכוננו להפסקות חשמל של 72 שעות, להפסקות מים של 70 שעות, תתחילו לשים בטריות בצד. הסיבה למה זה קורה? סחר הנשק שטראמפ מוביל בארצות הברית, הרבה עם מדינות מאירופה שחוששות מאוד לשלומן, כי אין להם... מרוסיה, כי הן רק נתמכות על ידי ארצות הברית. לא, וגם פוטין... אז הם קונים נשק. וגם הם כל כך חלשות... כן. גם בהרכב האוכלוסין שלהם. אתה יודע שעשו סקר באיטליה, וגילו ש83% מהצעירים האיטלקים לא מוכנים להגן על המדינה שלהם. אמרו, תביאו שכירי חרב. הוא עסוק במסיבות ומגדרים, ולהט"ביות ועניינים, ואתה מבלבל לו את המוח עם קשקושים שלפני 80 שנה, שלא מעניינים אותו כבר. דוגמה מעולה, עניין... ברור לי, כי זה מתחבר לנקודה שלך. בדיוק, מגדר. ברור. אני חושב שאפשר ליפול זהויות בהרבה מובנים, גם באופן מגדר מבולבל, אין לי כל מיני כאלה, וזה מצד אחד. מצד שני, להיות החלטי, גבר שמחליט שהוא אישה, אנחנו רואים את זה כל הזמן לצורך העניין. ההחלטיות בזהות היא... תראה כמה זה חשוב זהות, תראה כמה זה הכרחי זהות, תראה כמה זה קריטי זהות. כמה זה יצר אנושי. ולמוסלמי באירופה, הזהות פי 1000 יותר חשובה ממך. בדיוק, אז למה אני צריך לשחק במשחק הזה? כי אין לך ברירה. למה אין לי ברירה? תשמע חביבי. רגע. אתה, סליחה. רק חשוב לי, לא. אני מפחד לאבד את זה, נו. כן, אז תגיד. תראה,
אני יכול לשבת עכשיו בדירה כמוך, אתה בן אדם סופר נחמד ועדין, אתה יושב, אנחנו יושבים, אני ואתה בדירה, משחקים קלפים, הברברים על השער של הדירה, רוצים להיכנס, אבל אני ואתה לא בא לנו על זה, זה לא בא לנו על זה. בא לי לשבת איתך ולשחק פוקר ולעשן ולשתות, והם פה בדלת, באים לקלקל לנו את החגיגה. מה לעשות? זאת המציאות. זה מה שאני אומר. זו המציאות. זה מה שאני אומר. לא בא לי עליה. בא לי היה להישאר די-ג'יי באמסטרדם עדיין. לא, אני אומר... בא לי. מוזיקאי, אני עובד עם אנשים מגניבים. בא לי. איך זה נוגד את מה שאני אומר? זה הטענה שלי בדיוק. כי המציאות נוגדת את מה שאתה אומר. למה? אני אומר, זה מה שקורה פה. אתה יושב איתי פה ככה. ואני אומר לך שזה מה קורה שם. סבבה, אני מבין. אז אני קיבלתי את ההחלטה שלי, איפה אני מעדיף להיות. אני אומר... באי סדר חברתי, ואני אומר לך, דניאל, גש ל-ChatGPT, תעשה קצת סקירה היסטורית של 2000 האחרונה, מי אוכל אותה ראשון באי סדר חברתי? יהודים. אתנים מתחים, אתנים דתיים. אתה תאכל אותה ראשון, ולא יגנו עליך. זאת הנשורה התחתונה שלי. אתה רוצה להקים משמר יהודי באמסטרדם? צא לדרך. אני רוצה לאו דווקא להישען. לא יהודי. לאו דווקא יהודי. הבנתי אותך. ואז אני אומר, אני רוצה... אני איש העולם הגדול. אני איש העולם הגדול. אתה מבין? אבל התיאור הזה היה מדויק שתיארת, שאנחנו יושבים בתוך בית ואנשים מקיפים אותנו לכל הכיוונים. אני אומר את זה לך על ישראל. על ישראל, כן. בחרת מקום, ברחת משם עם המזוודה, כי אתה רוצה בית, בא לך להרגיש את התחושה הזאת. אח שלי, זה לא קיים. אוקיי? פרדות זה דבר קשה, הרעיון הזה היה נחמד, אבל זה לא בהכרח מצליח, זה קורס, אוקיי? אני צר לי לבשר, ואני שוב, אני לא נחרץ ברמה, כאילו אני באמת יודע, אבל הגישה שאני בא איתה לשיחה הזאת, צר לי לבשר, אני שם את זה גם כשאלה, אולי, זה לא הפתרון שלך, זה ימשיך, זה יצוץ, אתה בחרת גם משום מה את המקום, עם הכי הרבה שונאים, סטטיסטית בכל העולם. אני חושב לעומת אירופה, ששם אתה sweetheart. לאו דווקא, אבל יש מקומות נוספים שאפשר לזוז בתוכם, האם הפתרון שלנו כיהודים, אנחנו רוצים להציל כמה שיותר יהודים, כי שנינו רואים סכנה לכולם. אנחנו מסכימים על זה. מסכימים על זה. אחלה. השאלה היא מאיפה זה יגיע, ומה כדאי לעשות בשלב הזה. אני אומר, הדבר הכי חכם שאתה יכול לעשות, הוא לזנוח את הרעיונות המדיניים, שהם בדרך כלל, אתה יודע, במאות, בעשרות אפילו, אפשר למדוד אותם באשר ב-2000, שזה רעיון הגלותי היהודי, ולהבין שהיה שם חוכמה ענקית, ואתה, כל מבנה יכול לאבד את הצורה שלו, גם אם הוא מדינת היהודים, הוא יכול להפוך למשהו שהוא לא מה שאתה רוצה להיות חלק ממנו, וזה בסדר גמור, ואז אני רוצה לחזור ברשותך, למרכיב החיבור הזה, שאתה עושה שהוא הכרח בעיניך, בין ציונות ליהדות. אני לא חושב שחייבים, יש יהודים מלא אנטי-ציונים, ויש מלא בתוך ישראל אנטי-ציונים. אתה יודע, אני לא מסכים עם רוב נחרץ של הטענות כמובן, ואני לא מזדהה בטח שלא ככלום מכל הצדדים, אתה מבין? אבל יש את הדבר הזה, ואני לא בטוח שכל טענה נגד ישראל היא טענה נגד הזהויות המקיימות אותה. יש מדינות שעושות דברים שאפשר לבקר. אולי. שמע, זה מאוד אוטופי ויפה, מה שאתה אומר. אני חושב שזה מקסים. אני חושב שזה לא יהיה ריאלי. אני חושב שהיהודים, האנטי-ציונים, שאתה קורא להם, אני חושב שהם, חלקם הגדול גילה שזה לא עוזר לו בטווח הרחוק, שהוא הופך להיות אידיוט שימושי, ובסוף יוחרם גם בעצמו. אני חושב שזה כלי הישרדותי. בוודאי. אני חושב שזה אידיאולוגי. בוודאי שזה כלי הישרדותי, אני ראיתי את זה. אני ראיתי בקבוצת וואטסאפ, שאני הייתי חבר בה, כולה הולנדית, אני הישראלי היחידי, היו שם משפחה יהודית, ובאירוויזיון של גולן, איך קראו לה? שהייתה הראשונה אחרי השביעי לאוקטובר, נכון? ואני לא ראיתי אירוויזיון, זה לא עניין אותי אף פעם, זה לא הייתי בקטע, אבל שם הייתי בקטע. אגב, תני, נכון, אתה צודק, כל האשמה עליי, לוקח אותה. לאו דווקא האשמה, פשוט. בסדר, לא, לשיטתך, עכשיו, תשמע. מה שזעזע אותי, אני חושב שאמרתי את זה בעוד פודקאסט, אז איתך, סליחה, אבל מה שאני זוכר מהאירוע הזה, הכי חזק, זה את היהודיות ההולנדיות האלה, כותבות ברשימה, הלוואי וישראל, אלוהים, בבקשה שישראל לא תזכה, שלא יעלה עלינו פה, שלא יעלה עלינו עוד פעם.
כן. והם כתבו, אמן שלא תזכה ישראל, זה מה שחסר לנו עכשיו, ואני כתבתי, חיכיתי, ואז כתבתי אחרי ההופעה שלה, ויבה ישראל, ישראל forever, לא ציפו לזה, ההולנדים לא יודעים מאיפה זה בא להם, שאחד כזה כתב להם דבר כזה. דגלי ישראל שמתי להם, זה האופי שלי. יש דברים אחרים שאני מפחד מהם, וזה לא הם. השאלה היא האם זה לא משהו שאתה יודע, אם אני לא אעשה, אני לא בסכנה. אם אני לא... ישכח מזה. אוקיי, אז זה אני לא... אתה, מה לעשות? תבוא בטענות לאבותיך, נולדת יהודי, לא תוכל לברוח מזה, ואני אומר לך עוד פעם, הם יזכירו לך מי אתה. אתה לא איש העולם הגדול, תנסה עד מחר, אתה לא סיינפלד, לא נולדת בניו יורק, וגם סיינפלד הוא מאוד יהודי. כן, הוא דווקא הוא מאוד יהודי וגם למישהו. תומך בישראל, נכון, הוא דווקא כן. אבל לא חסרים המון, אתה יודע, יהודים בכל מיני מקומות. פול סיימון, אתה רוצה לדבר על פול סיימון. פול סיימון חתם עכשיו על מסמך של האומנים, 200 אומנים על מרואן ברגותי. כן. פול סיימון הגאון. כן. אולי זה גם כן איזה סוג של עלי תאנה בשבילו. אני לא מאמין שהוא צריך את זה, האמת, בגילו ובסטטוס שלו. מעניין אותי שאתה אומר שזה בעצם כלי הישרדותי. בוודאי, זה הכלי ההישרדותי. זה כמו שאני אומר ללהט"בים בהולנד, אתם מכרתם אותי בשביל להגן על עצמכם. כן, אני את זה רואה, אבל העניין של יהודים או אנשים בעצם שיש להם פשוט טענה, אתה יודע, להזכירך. מותר להם. לביבי ולגלנט אסור לדרוך בכל מיני מדינות באירופה, כי הם ייכנסו לכלא בשנייה הראשונה, כי יש עליהם צו מדיני. רשמי מאוד. כן, כן. אוקיי, זאת אומרת, יש פה תזה. זה לא חסר היגיון לחלוטין. בטח. ותשמע, להיות צעיר בכל מיני מקומות בעולם, באמת שכל מה שהוא צורך זה טיק טוק ואינסטגרם, וכל מה שהוא רואה זה ילדים מתים בעזה, קשה להתחבב על בן אדם כזה. מאוד קשה. אז איך זה קשור בהכרח לאנטישמיות? אני לא בטוח שזה משהו שצריך להפקיד. זה מתחבר לנקודות שהיו שם. יש גם מכבי תל אביב בסיפור שלך, וגם בסיפור פה, יש את המרכיב הישראלי. לא, אנחנו כבר לא במכבי, אנחנו ממש לא במכבי. לא, לדוגמה. אנחנו בשיחה על האקסיט ההולנדית שלי, שהייתה בת 23, שחמודה, תמימה ונעימה, שאמרה לי בערב משפחתי, אתה ממש יהודי מול כולם. מאיפה זה בא לה? היא ראתה טיקטוקים. מה הבעיה בזה? כי היא אמרה את זה במונופול, שהייתי הבעלים של כל הרחוב. היא אמרה לי, אל תתמם, דניאל. מה? השחורים חווים את זה בארצות הברית. נו. הם לא בסכנת חיים. אתה יודע מה ההבדל בין השחורים לבינך? א', המספרים, הגודל הפיזי. תקשיב, אנחנו יהודים קטנים, אחי, תקבל את זה. אני ואתה מול שתי שחורים אמריקאים, כדאי שנקפוץ כבר מהחלון מראש, כי אין לנו סיכוי. אנחנו יהודים פיזית גנטית קטנים. אבל אתה מכיר את אני צריך הרבה גרוזינים איתי. רגע, אני רק טענה אחת ספציפית לגבי זה, בטח שלא נעשה מולם שום דבר, אנחנו נפסיד כמובן. ברור. אבל אני רק אומר שאנחנו חולקים פה משהו, שאתה ראית, יש רעיון מאוד מפורסם של מורגן פרימן, ששואלים אותו מה דעתך על הגזענות של שחורים בארצות הברית, והוא אומר, השאלה הזאת היא הדבר שמייצר את זה. תפסיקו להתעסק בדברים האלה, אל תשאלו אותנו ככה. זה עזר? זה עזר, הם לא בסכנת חיים, הם לא באיזה, הם כאילו, אתה יודע, יש כאלה שאיתם... לא, הבנת, לא, אתה אומר, כאילו, תפסיקו להתעסק בזה. זה עזר? זה לא זר. המתחים הבין גזעיים בארצות הברית, הם מטורפים, בין שחורים ללבנים ליהודים. משמעית, הם לא... מטורפים. קרובים למלחמת דת שאתה חווה פה בישראל, שאנשים ייכנסו לך למיטה, וירצחו אותך ואת בני משפחתך וישרפו את הבית. ואתה טוען שזה לא יקרה שם. ואני טוען, הפוך ממך. אני טוען, אתה יותר קרוב לזה פה משם. אני לא אומר שזה לא יקרה. ולי יש נשק פה, ואין לי נשק שם. וזה חלק מהדברים האקוטיים שאנחנו מתווכחים עליהם, אני ואתה היום. הנשק? ההגנה, ההתאגדות, הכוח, הרוב, החיים בתוך רוב, בתודעת רוב. לא רוצה להיות כמו היהודיות ההולנדיות האלה עם תודעת מיעוט, מפחד שהישראל תזכה באירוויזיון, יתנכלו להם ברחוב. לא רוצה את החיים האלה. קח אותם אתה. אם אתה חושב שאתה יכול להיות איש העולם הגדול היום באירופה, אתה חי בסרט, ואתה תגלה אותו עם הזמן. מה אתה אומר? כן. אני בגלל זה רוצה שתעבור לשם. שוב, חשוב לי להבהיר, אני לא מדבר על שום מעבר ברמה רשמית. אני יודע, אני אמרת את זה, בטח, אחי. אני רוצה... לא, אנחנו לשם הדיון. לשם הדיון אני אומר. אני לא בטוח שאני אחווה את זה, כי אם אני רואה את חרפנות במקום כלשהו עולה,
אני מספיק חכם, יש לי את הכלים היהודיים דרך אגב. לקחת את המזוודה, את הקצת יהלומים, ולעלות על מטוס. בדיוק. היהודי הנודד. כן. אתה יודע שבאה אליי איזו הולנדית פעם הביתה, ואומרת לי, הבאתי לך הציץ, זה הציץ נקרא אצלנו בהולנדית, היהודי הנודד. יש יהודי נודד. פשוט, היא באה לשמח אותי, כי נתתי לה אחת. למה? כי אני לא... אתה יודע, יש בהולנד, יוד זה קוקר, זה כאילו מין עוגיה יהודית שנראית כמו כיפה, זה לא בא לי טוב, לך זה בא טוב, כן, מה לא בא לי טוב. אני מתנצל, אני מקווה יש לי היסטוריה ביבשת הזאת, יש לי היסטוריה עם האנשים האלה, אתה צריך להבין את הקונוטציה שבהם הדברים נאמרים, אתה אומר לי, לאקסיט ההולנדית בת ה-23, אתה אומר לי, אז מה אם היא אמרה לך, אתה ממש יהודי? כן. היא אמרה לי מול כל המשפחה שיושבת, לא, על זה שבמונופול, תוך חצי שעה הייתי כבר בעלים של כל הרחובות. מה לעשות? אין לכם את הכישורים העסקיים שלנו. אני הייתי הבעלים של כל הרחוב. אז היא אמרה לי, אתה ממש יהודי, לא חייכה, וזה לא היה בצחוק. השקט היה גדול. אני עומד מולם. אני הזר, אני השונה, ואתה אומר לי, אני לא רוצה להיות שונה. לא, אני אומר, מה אכפת לי? ויהיה אכפת לך. זה יהיה אכפת לך. אני באמת לא בטוח. הרבה דברים שאתה יודע, ברמה הזהותית הזאת, אני חושב שאני במקום הסכנה הכל כך קיומית שאני חווה פה, אני לא מוכן להכניס את עצמי למקומות, למלחמות שהן לא שלי. אתה יודע, אני חייב להגיד, זה כן המלחמות שלך. תשמע, אני... לא, אני מדבר על... רגע, טוב, אני רוצה לשמוע על מה שאתה אומר. אני באמת חושב שיש כאן קצת שיחה עצובה. אני אגיד לך למה. כי יושבים פה שתי אנשים מדורות שונים, וכל אחד יש לו טראומה. לי יש טראומה. מלשמוע דברים על העם שלי, ודרך אגב לא הכל היה אישי עליי, צריך לומר את זה, אני לא מרגיש שזה היה, זה היה סביבי, על העם שלי, עליך. כן. וזה הטראומה שלי. כן, מה אתה חושב שהטראומה שלי? הטראומה שלך, 7 לאוקטובר, והפיגועים שחווית, והאנשים שאיבדת, זה האמא של הטראומות שלך. ויושבים פה שתי אנשים, וזה פשוט עצוב. לגמרי. וכאילו... אני חושב שזה... ויש ביניהם חיבה גדולה אחד לשני, ככה אני מרגיש. חד משמעית. וכאילו, וגם אמפתיה לכאב אחד של השני. ונראה לי גם משימה משותפת. לחלוטין. להגן על האנשים. לחלוטין. לגמרי. ויש פה, וזה פשוט עצוב, זה גורם לי קצת, זה פעם ראשונה שאני בפודקאסט נהיה עצוב, כי בדרך כלל אני מרגיש שאני מחזק ובא לחזק, כי זה באמת העניין שלי, אחי, אני אגיד לך את האמת. אני לא נכנס כמעט לעימותים, וזה גם לא מעניין אותי, אני גם לא מדבר מתפיסה פוליטית, כפי שאתה שם לב בשום מקום, כי אני מסתכל על המקרו, אני מסתכל על המקרו הכולל, ולא על המיקרו, ליכוד, זה. יש מקרו, וגם באיזשהו מקום אתה מסתכל על המקרו, ואנחנו כאילו עומדים אחד ליד השני, עם שתי טראומות שונות מדורות שונים, וואלה, זה כאילו מעציב אותי קצת, אבל אני עומד מאוד מאוד חזק בדעותיי, ובאמונתי, וצריכים להיות הוגנים. חשוב, כן. וניסיון חיים שלי. ובראייה, אתה יודע, להיות כל כך הרבה זמן לבד, ואני הייתי הרבה לבד, הרבה מאוד. זה נראה לי תוצאה של רוב מי שעושה את המעבר. נכון. אבל יש כאלה שמתחברים לישראלים שנמצאים לידם, ואני תמיד הייתי פיקי באנשים שאני שם לידי, לא משנה איפה, כי אני מוזיקאי. ומוזיקאי לא צריך אף אחד. אני אתן לי את הבאס, את המחשב, את הקלידים, אני אשב שם כל היום, יקראו לי דברים. וזה ממלא אותי. מזדהה מאוד, דרך אגב. וכאילו זה מילוי, אתה יודע, נשמתי אישי מאוד מאוד גבוה. וזה כאילו, יכלתי לראות בני אדם ולראות סיטואציות ולהיות פתוח בשביל ללמוד ולהסתכל ולחיות עם אנשים ולהבין מי הם באמת. יש המון ישראלים באירופה שלא מכירים את השכנים שלהם באמת. הם חיים חברים ישראלים, הם חיים במשפחה ישראלית שהם הולכים לעבודה וחוזרים. אני חייתי איתם. הם היו החברים שלי, עליתי איתם לסירות, לטיסות. זה לימד אותי המון על אנשים, על הישרדות ועל בכלל. ובגלל הלמידה הזאת, אני גם ראיתי, וזה גם נוגע אולי לקור של השיחה שלנו, אני ראיתי כמה מהר רוב יכול להתהפך על המיעוט. וזה מה שראיתי שקורה באירופה. הרוב יתהפך על המיעוט. ואני המיעוט, ואני באמת מיעוט קטן, אחי. אני ממש קטן.
הרוב יתהפך עליך. אני יכול... הכי כך? גם עוד מרכיב משותף בינינו, שאולי הוא עוד סיבה לעצב שאתה מתאר, הוא המרכיב הליברלי. אני חושב שאתה גם חולק את גם העולם הגדול הזה, וגם הפנטזיות, אתה יודע, אתה רואה בבני האנושות אחים פחות או יותר. ככה אני מרגיש. אני חושב שברמה האישית של אחד על אחד, אתה יכול להסתדר עם כולם. לא רק... ברגע שזה נכנס ללאומי, בדיוק. וקבוצתי, לא. כן. אבל אתה יודע מה הבעיה? אתה, דניאל, במשאלת לב, ואני גמרתי איתה. אני חושב שאימצת אחת חדשה, אם אתה חושב שפה יש... אני לא מרגיש ככה. אבל אני לא מרגיש ככה. רגע, אני יכול ברשותך... נלך על זה. נגעת במהות באמת של הדברים, ואני מסכים, וגם מעריך שוב את כל השיתוף, את כל מה שבאמת אתה מספר פה, והמסר שלך בכללי. אבל העניין של בעצם לאן אנחנו צריכים ללכת, בעצם, אני חושב שזה המהות העמוקה ביותר. לא, המקום שבו אתה אומר שבעצם היהדות, הגאווה שלך מחזק וכואב לך על זה שאתה כרגע חווה, אולי שיש לזה עוד צד, אני אפילו לא לגמרי הבנתי, אם אתה רוצה להסביר אני אשמח, אבל המקום הזה של בעצם להיות אולי מזדהה עם הרוב, להיות מתייוון באיזשהו מקום, אולי זה הדבר שיכול להציל אנשים. זאת אומרת, המקום הזה של לאחד, למה חשוב לך כל כך להיות המיעוט הזה? אני לא בטוח שאני בטח שלא מזדהה, אבל מבין גם. והרבה אנשים חווים אותו, ואתה יודע, אחד האנשים שהכי אמרו לי, של להביא אותך, ובאופן התקשר להגיד לי, זה משה פייגלין. הוא נניח אדם שהוא רוצה, הוא מבחינתו היהדות זה מרכז היקום, ואני כאילו ברמה, ישראל זה פשוט המרכז של הכל. ואני את זה חושב שזה מחשבה שאני לא בטוח כמה היא עוזרת להציל את בני עמנו מאשר להרוג אותם דווקא. בגלל זה דווקא אני כל כך... בלי טענה רעה לפייגלין. לא, אתה מדבר נורא נקי. אני חושב בגלל זה שאני כל כך רוצה שכן תעזוב. כי אני רוצה, כי אז אתה תקבל את המשמעות של מה שאני אומר, הוא אומר. העניין האמונתי והאמונה שלי בקדוש ברוך הוא היא אמיתית, היא בהחלט פקטור. צריך להגיד את זה, היא בהחלט פקטור, צריך להיות הוגן. אבל אתה יודע מה, אני אגיד לך עוד משהו שהוא באמת, אתה אומר, רוצה להיות חלק מהמיעוט. אתה מתכוון מיעוט יהודי או ישראלי? למה אתה מתכוון? שניהם. אז אני ישבתי בקופי שופ ב-2008, וישב לידי איזה אמריקאי, אתה יודע, מכל האמריקאים האלה שנוחתים, וכאילו הולכים לאיבוד בעיר, וכאילו, עם השחטות, ועם החיים האלה שיש להם דמיונות על אמסטרדם, והוא יושב לידי והוא אומר לי, והיו חבורה של אמריקאים, לא יהודים, אמריקאים, והיה יהודי אחד שם, מניו יורק, ואז הוא אומר לי, אתה יודע, אני צריך כסף, אני ממש, אין לי גרוש פה, בקושי אני יכול לקנות שחטות וקפה וזה, וכאילו, ואז באתי לכולם, וביקשתי מהיהודי ההוא שיביא לי כסף, והוא ענה לי ישר, לא כמו, ואז הוא קלט עם מי הוא מדבר. הוא בא להגיד, כמו יהודי אמריקאי קלאסי, שבקשים ממנו כסף. ואז הוא קלט שום, ואני אומר לו, כן, מה רצית להגיד? ואז הוא אומר לי, לא חשוב, אתם הישראלים, אתם כולכם, אם אומרים לכם משהו על יהודים, אתה ישר תדפוק לי מכות. אמרתי לו, נכון. עכשיו, אתה יודע מה העניין? תקשיב, תן לי לסיים. הוא אמר לי, אתה יודע למה באמריקה אנחנו כן מרגישים איתם נוח? Because Jews don't fight back, and Israelis do. וזה בשבילי, אלמנט מאוד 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 קריטי, דניאל. אני מבין, אבל למה מלכתחילה אכפת לך? אכפת לי. בן אדם אומר על משהו. הוא מדבר על... תראה. שיגיד, למי אכפת? לי אכפת. אתה מבין? אני בשביל זה לא אמות על מדינה. אוקיי. שאנשים אומרים דברים... לי אכפת, אני אגיד לך משהו, כשאתה מגיב בגאווה עצמית, ובאחורי הנרטיב שלך עומד 100%, אנשים יחשבו פעמיים לפני שהם יגידו לך אותו. מה אכפת לי, אבל מה אומרים לי? אבל לי אכפת. אז אתה במקום הנכון. כי לאנשים פה מכל הכיוונים אכפת. אני לחלוטין מסכים. אני במקום הנכון. כן. נכון? אתה יודע, אפילו אני זוכר לפני איזה 7 שנים, או משהו כזה, אחד סבבי הבחירות, שהיו כל כמה חודשים. אפרופו, עיקום חברתי של ארגון. אני זוכר שכאילו ישבתי על הספה עם איזה ישראלי, מוזיקאי, אצלי בבית, וראינו את התוצאות של הבחירות, המדגמים. וביבי עוד פעם זכה,
ואז הוא אומר לי, יאללה, איזה בסה, וכאילו, ואני זוכר שהוא כאילו, שאני איבדתי את דעותיי, כי תמיד ראיתי בעצמי לאומן יהודים יותר מאשר ישראלי. תמיד היהדות הייתה יותר חזקה אצלי מאשר הישראליות. זה גם מה שאמרתי ברעיונות קודמים, שלא הייתי ישראלי טוב, הייתי תמיד יהודי טוב, אבל לא ישראלי טוב. כן. אז הוא אמר לי, עודד, תגיד, עם הדעות שלך, מה אתה עושה פה? הלאומנות היהודית הזאת, ואמרתי לו, אתה יודע מה, אתה צודק. כאילו, אם לא המקצוע שלי, אם לא המקצוע שלי, לא הייתי שם. אם לא הייתי נכשל פה כמוזיקאי, תקשיב טוב, עומד מאחורי זה 100%. מעריך את הכנות. אם לא הייתי נכשל פה כמוזיקאי, לא הייתי אף מפה, בחיים לא. אז, וגם, עוד פעם, הייתי הבסיס של קלפטר וכל מיני אומנים, אבל בשבילי זה היה, זכרו לברכה, אבל בשבילי זה היה כישלון, כי היה לי אספירציות הרבה יותר גבוהות מזה. ואני אומר, דוגרי, אתה יודע, אני לא רואה את עצמי עושה פה קריירת סולו, מוזיקאי, זה לא אפשרי, כמו שעשיתי שם. אני הייתי אומר לך, משהו שאני מעניין איך תקבל, באותי מדבר על זהויות בכללי, והחוסר חשיבות שלהן, אני חושב שגם זו זהות שאולי שווה לך לחשוב על לזנוח, אתה תפרח פה בטירוף. אתה המוזיקאי, יש לך סט כלים, אבל אתה לא בהכרח חייב, ואני מתנצל אם אני חורג ממקומי, תגיד לי, כאילו, לנופף בדגל הזה גם כן. אתה יכול להיות... של המוזיקאי? כן, אתה יכול עם הכלים שיש לך, אתה יכול לעשות דברים מדהימים. נכון. מסכימים 100%. ואתה תצליח פה בטירוף, כאילו, לאו דווקא. לא יודע, לא הצלחתי בסיבוב ההוא. אם בסיבוב ההוא, כל מה שהיה, המטרה הייתה להיות מוזיקאי, זה הדבר הכי קשה. וואי, זה משפט מאוד חכם שלך, אחי. אתה צודק 100%, אין לי מה להגיד חוץ מזה שזה סופר אינטליגנטי מה שאמרת, אני איתך. תודה, מעריך, ואני פשוט חושב גם אותו דבר ברמה היהודית, ישראלית והכל. זה משהו שככל שאתה יותר תחזיק חזק, יהיה לך יותר קשה להגיב לתנודות המציאות ולהגיב להן בהתאם. אני חושב שאני מגיב הכי מדויק לתנודות המציאות כרגע. ואתה יודע מה מבאס אותי? שאני מדבר איתך, שאני רואה בחור שהוא שווה הרבה למדינה הזאת, וצריכים אותו פה. מדבר ככה, זה מחמיץ לי את הלב, כי אני עדיין פה, אתה שווה. אני עדיין פה, גם אם אני הולך לעשות דברים במקומות אחרים, אני עדיין, אתה מבין, אני לא שייך לשום מקום. ואתם לא צריכים להיות גם. אתה מבין, הכל בסדר. אתה תגלה? וואי, אתה תגלה שאתה שייך. אתה תגלה שאתה שייך. תשמע, אתה לא יודע מה קורה אצלי באינבוקס. אתה לא יודע מה אני פוגש ברחוב. אנשים בדיוק כמוך וכמוני אז, אתה אז, באים אליי שהם חוזרים, שהם לא יכולים יותר. כן, אני גם מקבל. כי הדבר של הזהות הזאת, זהות היא הכל. זהות, בסוף היא מקרסמת לך כשאתה זונח אותה. היא באה לך מסביב. אני גם הייתי שם. תשמע, אני ב-2013, 14, 15, אני הייתי במקום הזה. אני ויתרתי על אני גם זוכר שאני עמדתי להתחתן עם הולנדית קתולית. תקשיב, ליהודי מאמין, זה עניין. התבוללות למעשה. על מלא. כן. אתה יודע איפה זה נפל? שהיא אמרה לי שהיא לא מוכנה שילד, אם יש בן, היא אמרתי לה, תקשיבי, הבן שלי לא יסתובב עם הדבר הזה, וינקה לי פאנלים בבית עם הדבר הזה, על הרצפה. לא יסתובב. אמרתי לה, זה לא יקרה. הבן שלי נכנס בברית אברהם. לא מוכנה, לא מוכנה, לסגר העניין. מצער לשמוע, אולי. גם ברמת וואי, אני מודה לאלוהים כל בוקר על מה שאתה מדבר שלא קרה לי. כן, וואלה. אני מודה לאלוהים כל בוקר שזה לא קרה. שכאילו ניצלתי מהדבר הזה. מה אתה אומר? ברור, אתה ראית ילדים של חצי-חצי? ראית כמה מבולבלים הם? תפגוש אותם. תשמע, אנשים פה מתים במיטות, בסדר? אנחנו חוזרים לאותה נקודה. תשמע, תראה כמה הטראומות שלנו מוליכות אותנו בתוך השיחה הזאת. זה גם נורא מצער, כי זה אנטישמיות מודרנית. בא לי רק בשביל לא לתת גם כזה, אני הייתי כבר בשיחות כאלה, ואנשים יצאו באמת עם חוסר תקווה, ולי... אתה אותי לא תוריד מהתקווה, לא. לא, אז אני פשוט אומר שיש לי טענה שהיא עם תקווה פשוט אחרת. תן לי. אני פשוט לא, אני מאמין לגמרי, שלא נחרץ עלינו גורלנו, למות בשל רעיונות, והכל בסדר, ואפשרי לצאת מאוד מאוד אופטימיים מההבנה שאנחנו פשוט בגפנו, ואנחנו לא יכולים להפקיד את כוחנו
בשביל שום ארגון שקורא לעצמו מדינה או דבר כזה או אחר. זה פשוט ארגון שרוצה חיילים, דרך אגב. ואתה לא חייב לתת לו את הכוח שלך, זה הכל. ואז יהיה הרבה יותר תקווה. זה מה שאני חושב. אז זה רק כינור פה, ואני אגיד לך, אני פשוט חושב שזה לא נכון, ואני חושב הרעיונות האלה של מדינות, קבוצות, שבטים, אמונות, הולך ומתחדד יותר, אחרי תקופת גלובליזיישן, אחרי תקופה של מולטי-קולטורליזם, שנוסה אגב בהולנד, בצורה מאוד כנה ויפה, דרך אגב, הם הלכו עם זה עד הסוף. זה הסיבה וזה נתפוצץ להם בפנים, בוא נדבר עם ההולנדי הממוצע. ברור, אני לא אומר את זה. הם נכשלו עם הרעיונות שלך, והם ביטלו את הדת שלהם. הם ביטלו את הקלווניזם הנוצרי שלהם. זה בכלל לא מה שאני אומר. להפך, אני אומר, הנה, דוגמה מעולה לרעיון שהשתלט על מדינה, וחשבת שהיא משהו אחד, והיא הפכה למשהו אחר, וקום ותלך. יש לך את סט הכלים היהודי שמאפשר לך את זה. נכון, סט כלים יהודי, זה נכון. חד משמעית. סט כלים יהודים הוא מעולה, אבל אז זהו, אני מרגיש מאוד שלם בתוך הזהות שלי, במקום שאני גר בו, אני עומד מאחורי כל הדברים, וגם אמרתי לך בתחילת השיחה, אני מעדיף למות על הרגליים, מאשר לחיות על הברכיים, אני עומד מאחורי זה, זה לא כיף, זה לא נחמד, זה לא שום דבר טוב, אני לחיות על הברכיים לא מוכן יותר. לא מוכן יותר, לא יכול לחיות ככה, זה לא בשבילי. זה לא בשבילי. נפשית, רעיונית ואמונית, זה לא בשבילי. אני כן חושב שאנחנו הרבה יותר בטוחים פה, מאשר שאני אהיה בשום מקום אחר בעולם. ואני חושב שהשנים הקרובות הולכות להוכיח את זה ברמה שבועית. אני קורא לזה 10 שנים ביום. היום מה שקורה בעולם ביום, זה דברים שהיינו רואים פעם ב10 שנים. כמויות רצף האירועים. זה משהו שתפס האצת חלקיקים שהולכת ומתגברת ומתגברת. תשמע, יש כבר הפסקת אש. כמה זמן כבר? חודש וקצת, כן. זה רק הולך ומתגבר. למה? למה האירועים הולכים ומתגברים? למה? תוכל לענות לי על זה? למה יש יותר תקריות היום? ההסבר שלי כן, נורא מעניין. הוא בינה מלאכותית ורשת חברתית, שפשוט מראה יותר מהר את הדברים ובסקייל יותר גדול. אני לא בטוח שהם לא קרו, כי תשאל רוסי או אוקראיני על השנים שהיו, או על, אתה יודע, בוסני וארמני, הם חוו שעות גם כן, ממש לאחרונה. אז כאילו, אני חושב שהיום אתה פשוט רואה את זה יותר. וזה גורם, יש לזה הדף של תגובות מהירות לזה גם כן, אבל בעיקר אנחנו חשופים 24/7 לכל מה שקורה בכל מקום, נכון, אצלי בכיס. נכון. וזה לא היה מעולם. נכון, אבל היינו חשופים גם לפני 3 שנים. ולפני 3 שנים לא הייתי יכול לשבת איתך עכשיו באינסטגרם או בטיקטוק ולעבור רצף אירועים אנטישמי בככה. טק, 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 טק. לא הייתי יכול לפני 3 שנים. לראות את זה או שבפועל זה לא היה? היה, אבל בסקיילים היה. אבל בסקיילים נמוכים יותר. אני חושב שעכשיו זה באמת מגיע אלינו ממש, אבל אחרים חוו את זה. אני חוויתי דברים וראיתי דברים. עוד פעם, הסקיילים ב7 לאוקטובר, האווירה, המהירות שזה טס קדימה, הייתה גם, הפתיע גם אותי, אתה מבין? זאת אומרת, שקולגות שלי, שתמיד, היה לי איזה קולגה שהיה, ההולנדי הממזר הזה, היה סוגר אותי להופעה, ועוד פלסטיני להופעה. זאת אומרת, היה שם אותנו בכוונה, אני מכיר את הראש שלהם, שם אותנו ביחד בכוונה. והוא היה... שיהיה שמח, מה שנקרא. ישחקו הנערים לפניי, עם הבעיות שלהם, שאני יכול להתנסה על הבעיות שלהם, ישחקו הנערים לפניי. וואו. ואני לא נתתי לזה, לא נותן לזה, כי אני לא עושה הופעות בחינם, צריך לקנות כרטיסים. לא נותן הופעות חינם, לא בפייסבוק ולא בשום דבר. ואני זוכר שעמדתי מולו לא אלא גאווה. הוא קיבל את זה לא פשוט, אבל הוא כיבד אותי. ואם הייתי מדבר איתו בהלן והלוואי, הוא לא היה מכבד אותי. לא אותו דבר. וההולנדי הזה
יום אחרי 7 לאוקטובר שם תמונה בפייסבוק, Don't forget who's the real victim in this story. 24 שעות הוא נתן לי להיות הקורבן, עד שנגמר לו. אני מבין. זה כאב לי. נתת לי 24 שעות? למה הקרב על קורבנות? זה כבר דיון אחר, אנחנו צריכים כמה שעות לזה. זה גם, למה הסבל שלי סותר את הסבל שלו? למה? בדיוק, אני אישית חושב למה לא מותר לי גם לסבול? לא, אני אומר את זה לך. למה אתה צריך להילחם על הקורבנות שלך? כי יש פה שיחת נרטיב. אבל עצם זה ש... טוב, זה באמת שיחה שלמה. תקשיב, עוד היו חוליות בתוך הארץ. למה זה שהוא פרסם את זה, עוד היו חוליות בארץ. עוד מצאו פה מחבלים בשדרות ובכל מיני דברים. אני יודע, יש אנשים, אתה יודע, נורמן פינקלשטיין, יהודים, שאמרו את זה בלייב, מה שנקרא, בדיוק את מה שאתה אומר, אבל אני לא בטוח שזה סותר את הקיום שלי, או משהו כזה, שיש שם באמת העזתים האלה. בוא נתחיל, לא חיים. בוא נגיד ככה, לאנשים, שאולי אפשר לטעון שהם לא מעניינים, כאילו, אבל הם, הסבל שם, אפרופו, כאילו, אתה יודע, השוואות, סודן, וזה מקום נוראי להיות בו. נוראי, נוראי. שאנחנו לא נמצאים שם. נוראי. אז למה זה אומר, או משהו שאם מישהו מזדהה איתם, אומר עליהם שזה רע, למה זה צריך לשלול? לא, תקשיב למה הוא אמר. מי הקורבן האמיתי? אל תשכחו מי הקורבן האמיתי. אם הוא היה כותב על הסבל שלהם, ולא שם אותי שם בתוך השיחה הזאת, ומקביל אותי, כן. היה לנו שיחה אחרת. מבטל את הסבל שלך. הוא מבטל אותי. כן. הוא גם, לא הבנת גם ממה הוא מפחד, מעיבוד הנרטיב. אני מבין. של ההוא, לא שלי. עכשיו, תקשיב. הנרטיב הזה לא מסכן אותי. תקשיב, אחי. אני בחיים לא אוהב את האויבים שלי כמו שהוא רוצה. לא יקרה. אני לא אוהב את האויבים שלי כמו שהוא חולם. הוא רואה את עצמו בתור אדם ש3 דורות לא עמד בשום סכנה הישרדותית, בתור אחד שיש לו פריבילגיה לחלק פה עניינים. כשהוא יעמוד בסכנת חיים יומית, נעשה שיחה עוד פעם, אני והוא. כרגע הוא needs to shut up. כי הוא מאוד מאוד נהנה להסתכל על בעיות של אחרים, תאמין לי. ברור. גם אני רוצה להיות בעמדה שלו. להתקשר אליו ולהגיד לו, תשמע, מה זה הדבר הזה שאתם עושים? גם אני רוצה. אבל זה פריבילגיה שיש כרגע רק לו. בוא נראה כמה זמן זה יישאר. כי פריבילגיה רק שלו. לפי דעתי עוד מעט כבר הוא יצטרף לחבורה של חבורת האנשים שנמצאים בקונפליקטים ונמצאים ברמה הישרדותית שוב. אני פשוט בטוח שהוא לא מוכן אליה כמו שאני מוכן אליה. וואו. וזה מה שאני אומר. פה אתה מוכן אליה. הוא לא מוכן אליה. אין לו שום רקלקשן חברתי, אישי, דתי, שיאגד אותו מול הדבר הזה. והעניין הזהותי, היהודי, האמוני, הוא הרקלקשן החברתי שמחזיק אותנו ביחד. אין להם אותו. אין להם אותו. בגלל זה הרבה אנשים הולכים אחרי האסלאם, באנגליה, בשוודיה. הוא נותן להם את זה. הוא נותן להם התאגדות. מה שאתה נורא מציק לך, הם מחפשים אותו, כי הם חיו כמה... הוא לא מציק לי. אתה מסמן אותו כגורם שיוצר את הבעיות בעולם. אני לא אומר שאתה טועה, אני רק אומר... אני לא אומר את זה, אני אומר תפקידה של חברה פשוט להתעקם ככה, זה גיוון במציאות, זה כל מה שאני אומר. לגמרי, אתה צודק, אבל זאת המציאות, ואני חושב שכאילו אנחנו צריכים... אני מסתכל למציאות בעיניים, והנקודה שאני יוצאת, המציאות שאני רואה מהמשקפיים שלי, אוקיי? אני מגיב למה שאני רואה וראיתי, ורואה שיקרה. אתה גם מדבר מהמקום הזה באיזשהו מקום, אבל אין בינינו יותר מדי הבדל, אנחנו פשוט מתווכחים מה מביא לשם, איפה יותר בטוח כבר. איפה יותר בטוח, זה השאלה. אני אומר לקהל הצופים והמאזינים שלך, ישראל. אתה אומר תאילנד. או פלורידה. בסדר. לגמרי. פלורידה, אתה יודע מה מפחיד אותי בפלורידה? אני באמת מבין את כל הרעיון של פלורידה. אני פוגש, גם היהודים האמריקאים והישראלים שעברו לשם לא רוצים הרצאות מישראלים. הם לא רוצים המלצות. אני גם מקבל את זה. הדבר היחידי שמטריד אותי לגבי פלורידה זה באמת מקום בטוח היום. באמת. אבל מה יקרה שהמקום הזה ימשיך לשגשג ולעלות ולעלות? מה יקרה לאלה מסביב?
הבנת? איך הם הסתכלו על המובלעת היהודית הזאת? כן. איך הם הסתכלו על זה? אז חשוב לי רק להבהיר, הטענה שלי, אתה אומר שהכי בטוח ישראל, אני לא אומר הטענה היא תאילנד, אני אומר אולי גם אירופה יכולה להיות בסדר, אם אתה מוכן לוותר על היהדות. ואני טוען שלא. כן. תראה, אם אתה רוצה להתנצר, יאללה. דוגמה, כן. אני לא אומר שאני רואה בהכרח זה, אבל לא נשמע לי קטסטרופה כזאת גדולה כמו שאתה... אז תראה, יש פה... מתים לי אנשים, אני חוויתי מוות... אני מאוד מבין את הטראומה שלך, דניאל. לא, זה פשוט, זה גורם לך להבין על מה אתה מוכן למות. אני מבין. אנחנו שנינו מוכנים למות על דברים אחרים. בדיוק. ואתה בכלל לא מוכן למות כרגע. זה בטח. גם אני לא בעניין. לא כדאי לך, כן. אני גם לא בעניין, יש לי דברים לעשות. בדיוק. עשיתי 3 אלבומים, אני רוצה את הרביעי גם, כן, להוציא. אבל אני... עוד פעם, אנחנו נצא מהשיחה הזאת, אני מקווה, מחוזקים ומחזקים. חד משמעית. אני לא מתכוון להגיד דברים שמחלישים, כי אני גם לא מרגיש ככה. אני אומר לך, אני מרגיש בבית, אני מדבר בעברית בכל רם באיפה שאני נמצא, אני יכול להסתובב, לשבת במרפסת עם כיפה אחרי הקידוש, עם המשפחה, אני טוב לי עם זה. באמת טוב לי עם זה. מה אתה רוצה ממני? שמח לשמוע. טוב לי מזה. שמח לשמוע, באמת. אנחנו הגענו ממש לקצה. אני באמת, אני לא יודע אם יצאתי עם יותר שאלות או תשובות מהשיחה הזאת, אבל זה מעיד על העומק והחשיבות שלה. ממש תודה, עודד. תודה לך, דניאל, נהניתי מאוד. היה תענוג.